בסדר, קונקטינג. ערב טוב, חברים, מקווה שאתם מרגישים טוב ושהכול בסדר וכל כיוצא בזה. איזה כיף, שיעור ראשון, פיצוצים. אני רוצה לעשות איזושהי הקדמה טכנית קצרה, לגעת בכמה דברים שכדאי לגעת בהם כשמתחילים ללמוד. ויש כמה נקודות שרוצה לגעת בהם, אני לא אעשה את זה באיזשהו סדר הכי קוהרנטי שיש, ומן הסתם אני אזכר בעוד איזשהו דבר או שניים. שהיה שווה לי לומר, ולא אמרתי אותו, ואני אמר אותו במקומו, הליך שזכר בו תוך כדי השיעור. אז קודם כל, אני אלעד, נעים מאוד, קורס במבוא להסתברות, כבר נדבר על אופי הקורס, מבנה הציון וכיוצא בזה. אני רוצה להתחיל מאופי הלמידה. אנחנו נפגשים כל יום במשך השבועות הקרובים עד שהסמסטר יסתיים, ביום שלישי ב-6, היום באופן חריג זה היה ב-7. אם יהיה איזשהם אילוצים, שינויים, משהו כזה, אני כמובן אעדכן מבעוד מועד. בזום, שיעורים מתקיימים באופן מקוון. איך אני מקיים את השיעורים בזום? אני משתף לכם מסך על האדון הבא. מי שעוד לא רואה כבר את זה, נקרא ליקס, זה השם שלו, לא צריך לסבור שלו בעל פה כמובן. לא יודע אם יצא לכם לימוד אותי, כנראה שלא, לא לימדתי טכנולוגיות רפואה, איך שלא קוראים לתואר המגניב שלכם, בטח יותר ממתמטיקה שאני עשיתי פעם, אבל אולי יצא לכם לראות, לא יודע. בכל מקרה, מה שאנחנו עושים זה הלוח, אני רושם פה, זה יעני לוח, סבבה, זה קוראים למתמטיקה, יש לנו סינוסים ודברים כאלה. ודברים בסגנון. לכשהשיעור מסתיים, לא ברגע שהוא מסתיים, לוקח את הזמן, ומכיוון שהשיעור שלנו מסתיים יחסית מאוחר, אומרים שזה יקרה דווקא בשעות הבוקר של היום שאחר כך, אני אפך את זה ל-PDF, ואני אשלח לכם את ה-PDF באופן מסודר. הקלטה גם, לכשתהיה מוכנה, אשלח לכם אותה באופן מסודר, אחרי שהדברים יהיו מוכנים אחרי ההרצאה הזאת, אשלח איזושהי הודעה דרך המודל, של איפה נמצא הקישור למה, ואז דברים יתעדכנו משבוע לשבוע באופן אוטומטי. ניר הוא המתרגל, מתרגל לכם בסוד, אוף דה רקורד, למרות שזה מוקלט, מתרגל הכי טוב במכון, כמו ספרו לכם אחרת, ורווחנו בהקשר הזה. איך שהוא בוחר לנהל את השיעור, הקלטות איפה, סיכומים איפה, זה החלטה שלו, תראו מה הוא אומר ולא אומר. אני שוב, אתקן אתכם מה קורה עם הסיכומים והקלטות שלי באופן מסודר, כנראה כבר מחר בבוקר. בהודעה דרך המודל, שימו לב שאתם מקבלים, אתם כבר לא סמסטר ראשון לכם, אתם כבר לא ילדים קטנים, אבל עדיין שימו לב שההודעות מהמודל לא הולכות בטעות לספאם, דרך המודל מודיעים את ההודעות הרשמיות, אתם יודעים, אז רק לשים לב שאתם מקבלים אותן. אפרופו הודעות וכן הלאה, כבר נחזור לליקס שנתחיל לעשות מתמטיקה באמת. יש מבחינת זמינות שלי מענה על שאלות, א', אפשר תמיד לשלוח לי מייל, דרך אגב, אם אתם רוצים לשאול אותי שאלות בקורסים מתמטיים אחרים, אני איש את כל תארי עשיתי במתמטיקה, כל שאר הדברים, רפואה וזה פחות תחום שלי, אבל אם אתם רוצים לשאול שאלות במתמטיקה על הבריאות, גם אם זה לא קשור ישירות לקורס שלנו, בשמחה אני זמין במייל, אפשר לכתוב בגוגל, אלעד אותי המייל, זה יצא לכם, בסדר, אבל אני אכתוב את זה גם בליקס כשנחזור אליו. חוץ מזה, שלחתי הודעה, גם פתחתי איזושהי קבוצת וואטסאפ, מה שלא שלחתי, לא זוכר, אבל במודל אפשר לראות אותה. אין שום חובה להצטרף, אני עושה כבר הרבה סמסטרים, זה תמיד נוח בסך הכל. למענה על שאלות. בנושא הקורס, וגם זה בשמחה רבה, מי שרוצה ששם שאלות מוזמן לעשות אותן. וניר שוב, גם אמור להיות זמין יחסית, איך שהוא נהל את זה בדיוק, זה תפקידו, מייל וכן הלאה, איך שהוא רוצה לעשות את הדברים. המבנה של הציון, 100% מבחן, בסדר? לא באים לריב, לא תרגלי בית להגשה, לא בוחן, 100% מבחן, כבר אני אתכנס אל המבחן ממש בקצרה, זה רק תחילת סמסטר, אין סיבה לעשות שם כל מיני לעבה, אבל נקרא את המבחן, נדבר עליו יותר. אני כן אעלה מעט תרגילים כזה לפתור בעצמכם, עם פתרון שלהם בצדם, שיהיה לכם קצת לתרגל, שוב, כמובן שיש גם תרגול, ואני פותרים איתו תרגילים וכן הלאה, ואולי עוד חומרי עזר, שוב, מעבר להרצאות שאני כותב והתרגולים שאני כותב, אולי עוד חומרי עזר אנחנו נעלה, אבל לא יותר מדי. הקורס, באמת אני אומר את זה, לא בתור המרצה המנותק, הקורס צ'יל רצח, בסדר? החומר לא קשה, יש קורסים קשים יותר, ואנחנו פה ביחד, ונצלח את הדברים, שוב, אני וניר וזה, איתכם פה ביחד, נתקתק את העסק, ובסך הכל גם נחמד, כמה שקורס מתמטי יכול להיות נחמד, כי יותר מחובר למציאות, זה לא חדווה, זה לא בדידה, יותר מניק על שאלות של כמה הסיכוי שאני אצלח בשש בש, מה הסיכוי שזה, אותו שאלות שבמתחאות מחוברות לחיים עצמם, גם המבחן יהיה באמת לא קשה, אני לא רוצה להבטיח ממוצעים, לא רוצה להבטיח שכל אחד יקבל 100, כנראה זה לא יקרה, אבל לקראת המבחן גם מעלה מבחן לדוגמה, תראו את פני הדברים, כבר מעכשיו אני אומר שהקורס לא מחפש לריב, זאת אומרת, יש קורסים שבאים לריב, זה לא הקורס הזה. שאלתי את טל הרכזת, לא יודע, הגננת שלכם, לא תחזבת את התפקידים בטכנולוגיה שלכם, איזה קורסים כבר למדתם,
אז אמרה לי, חדווה, בדידה, אני משהו פער בין לדעת החומר לבין הייתי פעם רשום לקורס, אנחנו כבר נראה, אני אתחיל את ההרצאה הזו באיזושהי תזכורת קצרה לדברים שראיתם בבדידה, די דחופים, למה שאנחנו רוצים לעשות בקורס שלנו, אבל חוץ מזה, אם באמת אני אראה שלמה שאני רוצה לעשות, צריך איזשהו ידע לא מובן מאליו, באחד מהקורס שכבר עשיתם, אז א', מובנים כמעט תמיד לשאול בשמחה, ב', אני אזכיר את הדברים הרלוונטיים, לא יודע, לא יודע אם זה יקרה או לא יקרה, סתם נראה, אני עכשיו רוצה לגזור את X בריבוע, אז אני ארשום שני X, בסדר, ולא אתחיל להסביר את הגדרת הנגזרת מההתחלה. אבל אם זה דברים קצת יותר מתקדמים, אז אני כן אשתדל להזכיר אותם במקומם. זה לגבי הנקודה הזאת. לגבי אופי הלמידה, אם נחזור שנייה טיפה אחורה, שיתוף המסך שלי קצת מונע ממני לראות את הצ'אט. לא, אי אפשר לראות צ'אט בכלל, אבל ככל שיש לכם שאלות, עדיף שתשאלו אותן ככל הניתן דרך המיקרופון, בסדר? זה המקום לומר שאם אתם רוצים לפתוח את המצלמות בכיף, אני לא רואה אתכם כשאני משתף את המסך, זה לא, מבחינתי זה לא משנה לכאן או לכאן, מי שבא לו אז לבריאות, מי שאין לו מיקרופון, אין לו קול, וכיוצא בזה, צרוד מאוד, בסדר. אפשר לשאול בצ'אט, אני משתדל מדי פעם להסתכל בו, וגם אחרים מסתכלים ויכולים לשאול במקומכם, אבל שוב, שאלות במהלך הלמידה, תשתדלו לשאול דרך המיקרופון, אני נותן, כמו שתראו לאורך הסמסטר, מלא זמן לשאלות, אבל גם זה לשאול אתכם, זה לשאול ככל שאתם רוצים, תשמעו שיעור רגיל, אתם מולי בכיתה, שואלים שאלה, אני שומע, פשוט תפתחו את המיקרופון, כדי שהדברים יתאפשרו. מה עוד שווה לומר לפני שמתחילים ללמוד? כמו שאמרתי, מסתם שזה נקודה או שתיים שאני אני לא זוכר כעת, לגבי הלוז בכל שבוע, בגדול, אתם יכולים לדעות, נכון, 50 דקות למידה, 10 דקות הפסקה, זה גם מה שנעשה היום, בסדר? במהלך השבועות הבאים יש לנו 4 שעות, אם רוצים לחתוך אותן מעט שונה, לא יודע, נגיד שעה ו-40, 20 דקות הפסקה, שעה ו-40, משהו כזה, מבחינתי סבבה, זה כמובן אבל דורש הסכמה גורפת, לא רוב, לא זה, כל כולם צריכים להסכים. שככה אנחנו פותחים את השעות, בגלל שאנחנו נמצאים בזום, אז טיפה יותר גמיש, זה לא מפריע לכיתות אחרות אם יוצאים להפסקה בשעה אחרת, כן או משהו כזה, אבל שוב, זה בעיה שנדון בשעה הבאה, אחרי שנסיים 50 דקות ראשונות, עכשיו זה פחות קריטי. לא יודע אם יש לכם קורסים אחרים ששם זה ככה, אבל יש נגיד מדעי המחשב זה ככה, יש לפעמים קורסים שבקיץ הלוז שלהם הוא מעט שונה, מדי פעם יש הרצאה במקום תרגיל, תרגיל במקום הרצאה, יש לנו אנשית כזה כל שבוע, במשך 10 השבועות הקרובים, הרצאה תרגול, הרצאה תרגול, מה שרשום בלוז, והכל באופן מסודר, הבנתי מניר שהתרגול הוא כזה חצי פרונטלי, ואז יהיה זום או להפך, כל מקרה לגופו, הרצאות שלנו, כל עוד לא נאמר מפורשות אחרת, אמרות לי משך להתנהל פה דרך הזום, למשך כל הסמסטר. שוב, אולי אני אזכר בעוד איזשהו נקודה טכנית וכן הלאה ששווה לומר אם נתחיל ללמוד, אבל אני לא רואה כרגע מולי אחת כזאת עם מפורש. יש למישהו שאלות שהוא רוצה לשאול, הערות שהוא רוצה להעיר על כל התחום הבירוקרטי, טכני, מנהלתי, כל מה שבא לפני שלומדים מתמטיקה? אוקיי, סבבה. אז תראו, אנחנו זקוקים על איזושהי תזכורת קצרה מבדידה, אבל לא באמת למדתי אתכם בקורס בדידה, אז אולי דברים שאני קורא להם תזכורת, הם לא באמת תזכורת ולא ראיתם או כן ראיתם, אז תעמידו אותי איפה שצריך במקומי. בגדול, מה שאני רוצה שנזכור, זה את הפעולות הבסיסיות בין קבוצות. בסדר, מה זה חיתוך, מה זה איחוד, נזכיר את הדברים, ניתן כמה דוגמאות פשוטות, ואז נוכל להתחיל את הקורס בהסתברות. עשיתם בדידה בסמסטר א' או בסמסטר ב'? או שלא עשיתם, לא יודע. בסמסטר א'. בסמסטר א', סבבה. אז זה לגיטימי לתת פה את התזכורת. אז זה שנתחיל. עם ההסתברות, שוב אני מהיר, אחרי שאני אסיים את ההרצאה, לא מיד, לא ב-9:51, אבל כן, למחר בבוקר, אם אולי היום בלילה, אז כמובן יהיה ער וזה. אני אשלח לכם את מה שאני כותבים, כלומר, מי שכותב כדי שיהיה לו כתוב, נראה לי חרן, איזה כתוב יפה יותר, בפונט של מחשב, לא פונט של יד. מי שכותב כדי להבין, בסדר, זה משהו אחר. אני אישית לא חסיד גדול של כתיבה. מספיק, אני כותב, חבל שעוד מישהו דרך סתם. אז התחלתי לומר, אחרי שתחילים ההסתברות, בואו נזכיר,
את הפעולות הרבות על קבוצות שלמדנו עליהן בבדידה, אז המילה הכי יפה בעברית, בשפה העברית, זה המילה תהיינה. תהיינה, A ו-B קבוצות. בואו נמספר את זה בסעיפים. 1, 2, 3 או א' ב' ג'. אני אבחר, א' ב' ג'. אז א', החיתוך, נעשה בולד כי זה יעני הגדרה, אפקטים אפקטים, של A ו-B, מסומן במין עיגול כזה, הפוך, קשת אם אתם רוצים, A חיתוך B, זו קבוצת כל האיברים שנמצאים גם ב-A וגם ב-B, נכון? לא דחוף לי ניסוח פורמלי עד הסוף, עם איזה קשרים או של וגם או משהו כזה, אבל כן, כן הדוגמה זה משהו שאני אעשה, שנייה, אני אעשה עצמי לריבוע שלי בזוב פין, אחרי זה בהקלטה אמורים לראות לי מקשקש כזה בפינה אם היית עירה, אז בואו ניתן דוגמה, נניח שאני רוצה לעשות חיתוך של הקבוצות 1, 2, 3, 4, והקבוצות 1, 2, 4, 8, 16, אז אנחנו יודעים, רואים מה האיברים שנמצאים גם פה וגם פה, ל-1, 2 ו-4. זה, זה למשל החיתוך של הקבוצות האלו, פעולה במרכאות המקבילה של חיתוך, זה הפעולה של איחוד, זה ככה, האיחוד שוב בבולד, של A ו-B, מסומן A ייחוד B, זו קבוצת כל האיברים שנמצאים בלפחות אחת מהקבוצות, ולפחות אחת מהקבוצות. אם אני לוקח את אותה דוגמה, זה נגיד יתרון, לא עצום, אבל יתרון של הכתיבה פה על פני כתיבה על לוח אמיתי, אני יכול להעתיק להדביק וקצת לשנות. קצת לשנות אבל האיחוד של הקבוצות, כל האיברים שנמצאים בלפחות אחת מהן, אז יש לי את 1, 2, 3 ו-4 ו-8 ו-16, בסדר? זה האיחוד, אם אני טועה, שוגה איפשהו, כמובן תעירו, אני לא נשאיר את הטעות לדיראון עולם ה-PDF שיבוא אחר כך. אלו עוד פעולות אני רוצה שנכיר, לא צריך לריב עם קבוצת חזקה וזה, משהו צריך להצמד לקרקע יותר. הפעולה של המשלים, אני חושב שכדאי שנזכיר אותם, אותה ואת הפרש, בסדר? בואו נשום שנייה את הפעולה של הפרש, ההפרש בין A לבין B, מסומן, זה עניין של איזה מרצה סימן מה, פה במכון בדרך כלל שם למדידה של מדעי המחשב, אני מסמן את זה ככה, עם הפרש כאילו כמו בין קבוצות, אבל אפשר אולי מי שלימד אתכם סימן את זה ככה עם איזשהו לוחסן. עם מי למדתם מתמטיקה בדידה? דימה. דימה גולדשטיין. גולדשטיין? כן. כן, חבר ואח דימיטרי הולכים הרבה שנים ביחד. אז איך דימה סימן? סתם מעניין, כאילו... נראה לי גם וגם. גם וגם. אין, ממש. מאיך שבן אדם מסמן מתמטיקה, אתם יכולים ללמוד הרבה על הנפש שלו, שתדעו לכם. אז אני אישית האמת גדלתי על ההפרש, אבל איכשהו במכון התרגלתי שזה זה הסלש הזה, לא משנה, זה לא משנה, איך שבא לך לצלמוד בבתם, לא בלרים על סימונים. זו קבוצת כל האיברים שנמצאים ב-A, אבל לא נמצאים ב-B. למשל, זאת אומרת שהדוגמה שלנו יכולה להתפצל, זקנה התפצלה לשניים, ושתי דוגמאות נפרדות. אם אני לוקח את הקבוצה הזאת פחות הקבוצה הזאת, זה לרשום מי נמצא בשמאל ולא נמצא בימין. יעני זה שלוש, או שלום רוצים, ואני יכול גם לעשות את זה מהכיוון ההפוך, מהקבוצה של 1, 2, 4, 8, 16, ובצדיק זה מקום הנכון, להוריד את הקבוצה של 1, 2, 3, 4, ואז מי שנמצא משמאל אבל לא נמצא מימין, זה 8 ו-16, או אלה 8 ו-16, זה המקום להעיר, שוב, אני חוזר פה, אני אומר דברים שאולי כבר אמרו לכם, אתם כבר לא סמסטר ראשון, לא סמסטר שני, אבל פעם ראשונה שאני ואתם פה ביחד, אז אני אוהב להגיד את הדברים האלו,
מתמטיקה הופכת, לא אומר לי, לפשוטה. זה לא פשוט. אם זה היה פשוט, אז השכר הממוצע לבוגר התואר היה אחר כך נמוך. אנחנו לא רוצים את זה. התואר אמור להיות קשה, אבל אפשר להפוך אותה ליותר פשוטה. ומה שהיא ממבט ראשון, זה אם אנחנו מנסים לומר את הדברים בעברית. אז כל האותיות, A, B, כל... לא אכפת לנו מהם. הם מפחדים מאיתנו ולא להפך. אז בשביל ההערה הזאת שהיא לא מעיקר הדיון, בוא נבחר צבע אחר, זה משהו העדפה לצבע או שאני אבחר? זה צבע T. מה רציתי לומר? כן, הפרש. מה שנמצא בשמאלית ולא נמצא בימנית. אז מה שרושם לכם, A פחות B, B פחות A, C פחות D. אותו רעיון. מה שנמצא בשמאלית ולא נמצא בימנית. זה כאילו מה שנמצא ב-B אבל לא ב-A, נכון? תקשוב, A ו-B זה האותיות. אני יכול לבחור לקרוא לכל אחת בין A או B איך שאני רוצה. לכן אני אומר, לא נפחד מה... לא להצמד לאותיות. אם הקבוצות היו C ו-D או F ו-G, מה שנמצא בקבוצה משמאל ולא נמצא בקבוצה מימין. כל הפרש והסיפור שלו. הראית פה את שתי הצדדים בעצם. כן, הצדדים בהפסיק. דרך אגב, השטרונגול הקטן הזה, זה, זה לא מופיע כשאני אפור את זה, זה פשוט דרך של הליקס להגיד לי שאני מרווח. זה מאוד, תורגים לי לעבוד איתו, מאוד user friendly, בסדר? מעבד תמלילים הזה. מי שתוהה מה זה הקטנצ'יק הזה, זה לא צריך לקרות, זה כלום ושום דבר. אז זו הפעולה של הפרש, והאחרונה חביבה, כל אחד מה שחביב לו, זה הפעולה של משלים, המשלים של קבוצה A, זו קבוצת כל האיברים שלא נמצאים ב-A. בפועל, אם רוצים להדגים במפורש משלים, צריך לדבר על הקבוצה, צריך להזכיר אולי, להזכיר את הקבוצה, שממנה האיברים כן נלקחים. כן, להגיד, מה המשלים של 1, 2, 4? להגיד, מי לא נמצא בקבוצה 1, 2, 4? זו שאלה שאין עליה תשובה מסודרת. אני לא נמצא שם. המחשב שלי לא נמצא שם. החלון לא נמצא שם. צריך להגיד, מה הקבוצה שמנה לוקחים את האיברים, כדי שאפשר להתייחס אליהם בחיוב, אל מי כן נמצא במשלים. ואוהבים לי כל הקבוצה הזאת. הקבוצה האוניברסלית, שמים אותה ב-U בדרך כלל, מסומנת ב-U בדרך כלל, יעני אוניברסל. למשל, בקבוצה U, 1, 2, 3, 4, המשלים של 1, 2, 4, הוא 3, או היא, whatever, קבוצה, זכר נקבה כשבא לכם. לא אמרתי איך מסמנים משלים, אז שווה לה לומר את זה, את המשלים של A, אפשר לסמן, אני אישית רגיל יותר לסימון הזה, A בחזקת C, כל אחד תחשוב בלב אומרים משלים באנגלית, או גם סימון לגיטימי עם איזשהו קו מעל, כן? אוברליין, A כזה, כאילו סימונים נוספים, אפשר בגדול להשתמש בהם, אבל אני בדרך כלל אשתמש ב-A בחזקת C. גם רואים אותו קצת יותר טוב כשכותבים פה בליקס, הקו פה קצת חיוור. לא עיוור, אבל חיוור. אז זו הפעולה של משלים. בגדול, ארבע פעולות שאנחנו צריכים להכיר שניגשים ללמוד הסתברות. כבר עכשיו, כבר בהרצאה הראשונה, אנחנו נראה אותן, תככבנה פה. יותר או פחות, זה כבר עניין אחר. שאלות על הפעולות שתיארנו כאן? לא. אוקיי. אני רוצה לומר עוד כמה דברים, עוד כמה נקודות ששווה להזכיר על קבוצות לפני שממש נתחיל. עוד כמה דברים שכדאי לזכור. לא יודע כמה באמת יהיו מהותיים או לא, אבל נרשום אותם. בואו נעשה פעם עם סיפור של 1, 2, 3. דבר ראשון, אחרי שהגדרנו את הפעולות, אפשר לתאר מגוון תכונות שהן מקיימות, תכונות, משפטים, טענות, לא יודע איך לנסח את הדברים המדויקים.
למשל, מניח שראיתם את זה בקורס בגדה, מה שנקרא דמורגן. המשלים של A ייחוד B, זה המשלים של A, חיתוך המשלים של B. או תכונה שנקראת פילוג. אם אתם עושים A חיתוך B ייחוד C, זה כמו לעשות A חיתוך B, ואת זה לעשות ייחוד עם A חיתוך C. יש מגוון תכונות כאלו, מגוון תכונות כאלו, אני לא עכשיו פותח באיזושהי רשימה של כל התכונות שעולות לי בראש, בטח ובטח שלא מתחיל להוכיח אותן, זה לא המקום ולא הפלייס, אבל מדי פעם כן צריך לשלוף מהבוידם איזושהי תכונה כזאת, כי לעשות משהו בהסתברות, שוב, נתחיל לראות דברים כבר היום, אם נגיע לגשר, נעבור אותו מה שנקרא, כשנגיע לאיזושהי תכונה, אז נזכיר אותה כמו שצריך. אבל א', קודם כל פחת תזכורת, אני חושב שהוא בצד של הראש, הפעולות הן לא הסוף, לא נקודה אחריהם, זה שלוש נקודות, מהפעולות שער להמשיך למגוון תכונות למשל, שהפעולות האלו מקיימות. זו הערה ראשונה. הערה שנייה, קבוצה בלי איברים, נקראת קבוצה ריקה, ומסומנת באפס עם קו מעליו. אפשר גם, הסימון שאני לא אוהב, לעשות סוגריים בלי כלום. כאילו משהו כזה. אני לא אוהב אותו, כי כשכותבים אותה במכתב יד, אז סוגר מסולסל, ובדרך כלל, לא יודע, לא שופט אתכם, פחות אצלי, כותב את זה בכתב יד. לא יוצא לי הקינדר הכי בואנו, בוא נגיד ככה, דומה לשלוש, זה לא שלוש. תמנו ככה, זה הסימון הכי טוב. אפס עם קו מעליו. ואפשר כמובן להכניס את המשחק הזה של חיתוך עם מוצר ריקה זה ריקה וזה, אבל שוב, זה נכנס לסעיף אחד של תכונות שאנחנו מכירים או לא מכירים. דבר שני, זה קבוצה ריקה. דבר שלישי, שכדאי לזכור את המושג של הכלה בין קבוצות. אם כל איבר של הקבוצה A הוא איבר של הקבוצה B, אנו אומרים ש-A מוכלת ב-B, או ש-B מכילה את A, אפשר להגיד בעברית את הפעיל והסביל, איך אתם רוצים, ומסמנים ש-A ככה מוכלת ב-B. סתם של הדוגמה, הקבוצה נגיד 1, 2, 3, מוכלת בקבוצה 1, 2, 3, 4, 5. כל האיברים של הקבוצה הזאת הם גם איברים של הקבוצה הזאת. אולי בקורס הקודם היה איזשהו דיון על החלה, החלה ממש, לא צריך, זה צריך באמת את התכלס, להבין מה המושגים אומרים, ושוב, אם את הסתברות, מה שעוד לא תתחיל, אנחנו נראה איך והכיצד הדברים האלה נכנסים לנו לסיר. אז זה הדבר השלישי, על הנקודה של ההכלה. דבר רביעי, מתלבטים להציג אותו, כי לא יודעת כמה הוא חשוב לקבוצות, לא יודעת כמה בפועל הוא יהיה חשוב במה שאנחנו רוצים לעשות כאן בהסתברות, אני אומר את זה בכל זאת. דבר רביעי, פחות חשוב, שלוש סוגריים, פחות חשוב. בקבוצה אין משמעות לסדר שבו האיברים רשומים, למשל, קבוצה של 1, 2, כמו הקבוצה של 2, 1. באופן מקביל, אין משמעות לכמה פעמים איבר מופיע. לרשום פעמיים את 2 זה כמו לרשום אותו פעם אחת. בקבוצה אנחנו לא סופרים כמה איברים יש. השאלה של שואלים לגבי איבר זה אם הוא שייך או לא. חוץ מזה, זה לא משנה כמה פעמים מופיע, אבל זה אפילו פחות חשוב מהפחות חשוב, אז אני לא ארשום את זה. עוד דבר אחרון, אני מנסה לחסוץ מכל הכיוונים, ככה ביטוח קצת גימל, מה שאולי יתקל בו וזה, ושוב, יתקל בו מצד אחד ולא מובן מאליו מצד שני, זה שאיבר שייך לקבוצה. כן, אז שאיבר שייך לקבוצה, שאיבר A שייך לקבוצה A, אנו מסמנים זאת כך, את השייך הקלאסי הזה. שוב, זה נראה לי קצת
מובן, דברים שברורים לנו כבר, אבל אם ברז כבר, לא נדחף פה את, את הדבר הזה. שאלות על הדברים שרשמנו פה בדקות האחרונות? אוקיי. עכשיו אפשר להתחיל. והשם של הקורס, כן? הסתברות סוף סוף. ואתם תראו עוד מעט איך הדברים של בידיה יופיעו, לא כולם מיד, לא כולם בבת אחת, אבל בהחלט הדברים יופיעו. אז בלי להיכנס לאיזושהי חפירה בעברית, אינטואיטיבית, מה זה הסתברות? זה שאלות שאנחנו שואלים עצמנו, או אחרים שואלים בשבילנו, כל יום. מה הדברים הפשוטים? אני מטיל מטבע, מה הסיכוי שיוצא פאלי? מה הסיכוי שמחר ירד גשם? פתחתי איזשהו תיק השקעות? מה הסיכוי שאני ארוויח? מה הסיכוי שהקבוצה, כן, מילאתי ווינר? מה הסיכוי שאני אזכה? וכן הלאה וכן הלאה. המונח הזה של הסתברות מקביל מבחינתנו בעברית למושג סיכוי. אם כי בפועל יש מושג הסתברות ונתן לו כל מיני משמעויות כאלה ואחרות. כשאנחנו שואלים על מה ההסתברות של מאורע מסוים, זה כאילו המילה בעברית, השאלה הבסיסית היא, מהי ההסתברות שמאורע מסוים יתרחש? למשל, מה ההסתברות שירד גשם מחר? מה אם אתם רוצים? מהי ההסתברות ש... מילאתי ווינר, בסדר, מקודם. מהי ההסתברות שאני אזכה? ומגוון שאלות נוספות שאפשר לשאול. כשאנחנו שואלים שאלה על הסתברות, אנחנו בעצם מבצעים מה שאפשר לקרוא לו איזשהו ניסוי, כן? ומחכים לראות מה התוצאה שלו. משהו שתכלס מעניין לנו בפועל, זה שהניסוי יהיה לו מספר תוצאות אפשריות, כמובן שלא נדע מראש מה התוצאה, ושאם נעשה את הניסוי עוד פעם, יכול להיות שיקרה משהו אחר. למשל, לזרוק אבן, ולשאול עצמנו טוב, האם היא תיפול למטה, אנחנו יודעים שזה תמיד יקרה. אנחנו בפועל לא נחריג את זה מתוך ההסתברות, זה אמנם לא מעניין, אבל לא בעייתי מתמטית. נאמר שההסתברות לזה היא אחד, תמיד זה קורה. זה לא מטיל מטבע, אז זה חצי עץ, חצי פלו. תמיד האבן נופל. ועוד מעט נסח את הדברים גם באופן קצת יותר מתמטי. נדע? אז אנחנו רוצים בעצם לשאול את השאלות על, כמו ששוב, במרכאות שאלות סוג של מהחיים, כן? לא אומר עכשיו נצא מהקורס פה עם איזשהו ידע מטורף. מישהו מכם ראה את הסדרה הסמויה, The Wire? אם לא, אז החור בהשכלה. אתה לא זוכר מספרים עד כדי כך, אני בטוח שזה 9.3 או 9.4 ב-IMDb, שלמי שלא בקיא זה מאוד גבוה, זו סדרה באמת, באמת משובחת. כל אופן, בעונה הרביעית, יש שם איזה מורה שבא לאיזשהו בית ספר כזה של סטודנטים, ילדים קשי יום, ואיכשהו הוא מלמד את המתמטיקה, כמובן שזה בהתחלה לא מתקפל, אבל אז הוא מלמד את המתמטיקה בהסתברות מהגישה שלהם, למה ברחובות של שכונת הפשע, שחקים כזה אס זוכה קינג בוכה, והוא מלמד להם כמה עקרונות הסתברותיים בסיסיים, באים, פותחים את כולם, מבריחים כסף, ואז הם אוהבים אותו. זה כמובן לא העלילה המרכזית, שהוא קו עלילה צדדי באחת מהעונות. אז לא שנצא מפה ונדע הכל כל הזמן, אבל כן, מדי פעם נפרק איזה שהן אינטואיציות שהן שגויות, וכיוצא בזה. והתחום, אני לא רוצה לחפור בזה יותר מדי, הוא מאוד מאוד חשוב במגוון מקומות. כי בסופו של יום, ברוב הדברים בחיים, אין באמת ודאות מלאה. בסדר? הרבה הרבה דברים אפשר לנסח טוב עם הסתברות. והם לוקחים בחשבון את הסיכויים והסיכונים בהתאם. ואין לו דוגמאות שכאילו אינטואיטיביות של מי רוצה לרכוש ביטוח לרכב, אז בא דרך חברה, דרך סוכן, whatever, משקללים מגוון פרמטרים כמו העבר התחבורתי שלי, בין כמה הרכב, כמה תקלות יש לרכב, מחיר המחירון שלו, ועוד חיינה וחיינה, מה הגיל שלי, אני חושב שאתם מכירים שזה חשוב, אם אתה חושב שאתה זקן, אז הביטוח
יותר זול, ואז מתחיל להיות יקר יותר, באיזשהו גיל, ואז יש להם איזושהי הנוסחה שלהם, כמה כל פרמטר משפיע על ההסתברות שאשכרה תהיה תאונה קשה, תאונה קלה, והם מציעים לך את הפרמיה בהתאם. שדעו לכם דרך אגב שלחברות ביטוח, ביטוחי רכב זה הרבה פעמים הנקודה ההפסדית, כי הרבה פעמים יש תקלות כאלה, יש המון המון מעשים שבכל יום מה שנקרא, כל יום יש מאות תאונות קלות כזה, הפח נהפח והפח והפח והצבע והפח, וכאילו זוכים בתביעות האלה נגד הביטוח. בפועל, לא זוכר, ראיתי איזשהו דוח לא מזמן, לא קשור לסבור, כי סתם אני מזכיר, שכאילו חברות הביטוח על ביטוח, תחולה, מבנה, ביטוח חיים, ביטוח בריאות, עושות הארגזים. על ביטוחי רכב דווקא הם מפסידות. אז כאילו המחירים של זה דווקא מאמירים בזמן האחרון. בכל אופן, מה שרוצה ככה להמחיש בנאום הזה, ההסתברות זה משהו מאוד מאוד באמת בסיסי ונגיש לחיים האמיתיים. לא השאלה מנוסחת בשפת החיים האמיתיים, בפועל זה לא באמת. ובאמת, במעשים שבכל יום, רוב הדברים מסביבנו משתמשים בהסתברות, ובאחותה החורגת, הסטטיסטיקה, לכם יש בסמסטר הבא או בסמסטר אחריו קורס בסטטיסטיקה. כלומר, שממשיך את הקורס הזה, ביחד אמור לקנות לכם איזשהו גוף ידע בריא ושמן בהסתברות סטטיסטיקה, שבאמת יהיה שימושי אחר כך. אם הזכרתי סמסטר הבא, אז הזכרתי באיזושהי נקודה שצריך לומר, אני בגדול, לא יודע כמה זה רלוונטי או רלוונטי, אולי יש לכם סיכומים, יש לכם איזה דרייב או בוקס או משהו סטודנטים, בגדול, הקורס יהיה מאוד מאוד דומה לקורס שאותו העבירה דוקטור עינת בסמסטר ב'. למה אני אומר את זה? כי התואר שלכם הוא יחסית חדש במכון, וזה גורם לכך שכשיש תואר חדש בכלל, בפרט יש קורסים חדשים, אז זה פעם כזה סמסטרים ראשונים, טיפה מחפשים את הכיוון הנכון לקחת בו את הקורס. אז ניר אמר לי, הוא גם לימד שנה שעברה או בסמסטר א', לא זוכר, אז הוא אמר לי שהמרצה שהשנה שעברה הוא כאילו עשה את הקורס יחסית קשה וזה, ואינת עשתה אותי כיוון אחר, יחסית קל. אנחנו עושים אותו כמו שאינת עשתה בסמסטר ב', א' כי רוצה שלכם קל, כמו שאמרתי, וב' כי אתם צריכים לעשות בשנה הבאה את הקורס הזה בסטטיסטיקה, ואיתכם יעשו ביחד אלו שלמדו בסמסטר ב'. אז צריך שיהיה איזשהו תיאום. ומי שרוצה, לא יודע, אולי יש לו סיכומים של סמסטר ב' או משהו כזה, זה מצוין. אני לא אעשה בדיוק את אותם הדבר, לא, הייתי רשום 2, הייתי רשום 3, כן, דברים כאלה. אבל זה הקווים המנחים, מה שהיה בסמסטר ב'. אז אנחנו, מה לעשות, לומדים קורס מתמטיקה, ואת כל האינטואיציות והנאומים היפים האלה, אנחנו צריכים לנסח בשפה מתמטית. קצת סימונים, קצת אותיות, וכמובן נעשה הרבה דוגמאות, ויהיה בסדר. אחרי שניגש לסימונים המתמטיים, אפשר להתחיל אשכרה להתלכלך, יש למישהו שאלות שהוא רוצה לשאול? לא. אוקיי. אז אני רוצה לומר את הדבר הבא. אז אנחנו קוראים לקבוצת כל התוצאות האפשריות של ניסוי בשם מרחב המדגם. בסדר? אז אנחנו מנסים ניסוי מסוים. את קבוצת כל התוצאות האפשריות נסמן באות היוונית אומגה. בסדר, זה לא אני בחרתי, זה מה יש, בסדר? האות היוונית אומגה, היא נקראת מרחב המדגם. סתם יש לה דוגמה, נניח שהניסוי הוא הטלת קובייה סטנדרטית, כן, לא עכשיו זה מבחינים בדרקונים, קובייה של 6:6. מרחב המדגם, כל התוצאות האפשריות, 1, 2, 3, 4, 5, 6. בואו נעשה דוגמה נוספת, נעשה למשל, ונרשום פה 1, 2, 3. נניח שאני מטיל מטבע, בסדר? מטבע הסטנדרטי של פלי ועץ, פעמיים, בסדר? ורואים מה התוצאות. מרחב המדגם, האומגה שלנו, יכיל 4 תוצאות, בואו נמספר את זה עם, כאילו נסמן את סליחה עם H ו-T, כי באנגלית זה כאילו tails ו-head,
פרלי בעץ. T ו-T חבר אמיתי, ו-H ו-H. יש כאילו ארבע תוצאות, כן? H פרלי, T עץ. אז זה למשל המרחב המדגם. מה שאני בא להדגיש פה שהוא לא חייב להיות מספרי. הרבה יכול עובדים עם מספרים, אבל אם אני שואל מה מזג האוויר מחר, והתוצאות האפשריות זה גשם, שמש, מעונן, זה לא מספרים, בסדר? בהחלט שאלה שלגיטימי לשאול. אז מטילים מטבע פעמיים, זה מרחב המדגם, עכשיו ברגע מטילים מטבע שלוש פעמים, ואז לראות כמה דברים יש לנו. אפשר לדבר על בוחרים, סטודנט, אקראי, ובודקים מהו הציון שלו בחדווה. מרחב המדגם יכול לנוע מ-0, לא עלינו, לא עליכם, אם יש קיבל 0, או 1 או 2, אתה יודע, אתם מגיעים ל-100. שלוש נקודות כאלה, אתם מגיעים ל-100. ולקבוצה הזאת, בהינתן ניסוי, אני קורא מרחב המדגם. קבוצת כל התוצאות האפשריות. עכשיו, הגודל של אומגה, מה שנקרא גם העוצמה, הוא נקודה שאנחנו רוצים לדעת. כן, זה מאוד חשוב לנו, תכף כבר נראה בדיוק למה, אבל אינטואיטיבית, אם יש לי הרבה תוצאות אפשריות, הסיכוי לתוצאה ספציפית יחסית קטן. כן, כשאני מטיל מטבע זה כאילו חצי וחצי, כשאני מטיל קובייה זה שישית הסתברות לכל אחד, זה יותר מסובך מזה בפועל, יש לנו סמסטר שלם לפנינו, אבל זה סימון שבהחלט יכול להיות שכבר ראיתם בבדידה, את הגודל של אומגה ושל קבוצות בכלל, מסמנים, גודל זה כאילו מספר איברים, מסמנים בערך מוחלט, זה ככה, ערך מוחלט כזה, סתם של הדוגמה, למשל, בדוגמה הראשונה שנתנו, הגודל של אומגה זה 6, חודה, ובדוגמה השנייה, יש שם 4, אז הגודל של אומגה בדוגמה השנייה זה 4, כי יש שם 4 אופציות, שימו לב, כל אחת מהאופציות, זוג, בסדר, שתהיה גם שלושה, לא אכפת לי, שאלה כמה יש סך הכל, יש 4 תוצאות אפשריות, ובדוגמה השלישית, הגודל של אומגה זה 101, נכון, מ-0 עד 100, אתם רוצים לחרטט, יש 101 תוצאות אפשריות, אבל גם שוב, גודל של סתם קבוצה A ו-B, סימון הוא עם ערך מוחלט, הוא נקרא גם העוצמה, זה אולי נעיר בצבע אחר, זה פחות קריטי לי, לא יודע כמה ראיתם או לא, אמרתם או לא בבדידה, בחרנו בצבע טיל, מה הגודל של קבוצה, נקרא גם העוצמה שלה, מילה בעברית שגם אפשר לעבוד איתה אם רוצים. שאלות על הדברים שתיארנו פה, חברים. לא. אוקיי. אז עכשיו, האומגה זה כאילו מגרש המשחקים שלי. בסדר, ממנו אני יכול לקחת את התוצאות האפשריות. מה זה מאורה? אז כעת, מאורה A הוא תת קבוצה של מרחב המדגם, מה זה תת קבוצה, אולי לומד קודם מפורשות, קבוצה שמוכלת באומגה. כלומר, קבוצה של תוצאות אפשריות. בואו ניתן איזושהי דוגמה לכמה מאורעות. למשל, נניח שהניסוי שלנו, או של מרחב המדגם, מתאר את כל התוצאות האפשריות בהטלת קובייה, בסדר? של ה-1 עד 6. בואו נתאר כמה מאורעות. המאורע A שמתאר את יצא מספר אי-זוגי,
הוא בעצם הקבוצה הבאה, או 1 או 3 או 5. כל התוצאות ש... מתוך שוב, תוצאות אפשריות שזה זה, אני רושם כל התוצאות, במקרה הזה האי-זוגיות. כן, אני אעשה את זה בתוך סביבת נוסחה. והמאורה B שמתאר את יצא מספר קטן מ-5, הוא 1, 2, 3, 4. ואפשר כמובן, כי היה דמיון הטובה עליכם, לתת בו כל מיני דברים נוספים. בואו נעשה את הדוגמאות, לא מראים שום מקום. נניח, יש לי מספיק אותיות באלף בית הלטיני. המאורה C שמתאר את יצא מספר שלילי, הוא הקבוצה הריקה, אין מספרים שליליים, אבל חייבים גם. ולעומתו במחברת, יש שם המאורה B, שמתאר את השאלה של, חסר לי פה מ, האורה, מתאר את יצא מספר חיובי, הוא כל המרחב מדגם, נכון? כל המספרים חיוביים. ושוב שלנו סיפור מגוון מאורעות, כמובן לא רק על המרחב המדגם הזה, אלא גם על המדגם אחרים. למשל, פה זה המרחב המדגם שלי מטיל פעמיים. מטיל פעמיים מטבע, ושואל מאורע A, מאורע A זה יצא לי עץ לפחות פעם אחת. זה נמצא בעץ לפחות פעם אחת, זה שלושת הזוגות האלה, שיש בהם לפחות עץ אחד. ואפשר שוב לתת מגוון, מגוון דוגמאות נוספות. אז שימו לב, בגדול אנחנו מכירים קבוצות, כאילו יש אומגה זה כאילו אוניברסלית וכל המאורעות מוכלים בתוכה, כרגע זה בעיקר, בעיקר שמות אחרים לדברים, כן? לפני שנמשיך ונתקן ככה, נחדש בשפה שלנו, נזכיר את הפעולות על קבוצות, אבל בשפה הזאת של הסתברות, של מאורעות ומרחב מדגם. שאלות על הדברים שרשמנו פה בדקות האחרונות? לא. אוקיי, אז אני רוצה שנייה לרשום שזה מה שאתם מתעדים לעשות בזמן הקרוב. אז כך, אז אחרת, כן, אז אם כך, או אם כן, אנחנו לוקחים, בשלב הזה, אנחנו מתרגמים את מה שאנחנו מכירים מקבוצות, קבוצה, קבוצה מוכלת, לשפת ההסתברות. קודם להגיד קבוצה אוניברסלית ותת קבוצה, אנחנו אומרים מרחב מדגם ומאורה. זאת מפורשות, במקום לומר קבוצה אוניברסלית וקבוצה או תת קבוצה, אנחנו אומרים מרחב מדגם ומאורה. מה שאני רוצה להגיד שאנחנו עכשיו נמשיך לשנות את השפה הזאת. רגע, רשמו משהו בצ'אט. שוב, אני אפשר לשאול את השאלות דרך אגבי נוח יותר, זה גם דיירקט מסר, זה אף אחד לא רואה את זה ממני. כן, אני, כמו שאמרתי, שוב, אני חוזר לדברים, מה שאנחנו כותבים פה, אני אעלה, יהיה לכם את זמין אחר כך, שוב, לא ב-9:51, אבל לא יותר מחצי יממה, בסדר, עד הבוקר זה כבר יהיה, אני קיים יחסית מוקדם, אחרי שאני עושה דברים בבוקר מוקדם, זה יהיה בבוקר. שאלות על מה שאנחנו מתעדים לעשות, על אופי התרגום הזה. אוקיי, אז נקרא את ההפסקה, שוב, 7:50 יוצא להפסקה כמובן. בואו נמשיך לעשות זאת. אז גם לפעולות על קבוצות, או גם על הפעולות על קבוצות,
או בין קבוצות, אז טוב מזה. אפשר לדבר בשפת ההסתברות, במקום חיתוך בין קבוצות, לומר חיתוך בין מאורעות וכיוצא באלו. בואו נרשום אז את הדברים. אז בהינתן מרחב מדגם, מה שזה יפה, יהי, נכון? יהי זה תמיד טוב? יהי, אומגה, מרחב מדגם, ויהיו A ו-B מאורעות. אז א', בואו נעשה את זה במקביל, נתחיל לפחות, כן, נמשיך אחרי הפסקה, במקביל למה שרשמנו פה, מה זה חיתוך בין מאורעות, מה זה זה? שוב, אנחנו יודעים מה הקשר הלוגי, חיתוך זה וגם, איחוד זה אור, אבל בחינת השפה, זה הנקודה שלה אני רוצה לעמוד כרגע, לפני שניגש להסתברות עצמה, עם בחינת השפה, אני רוצה לומר את הדברים הבאים, אז החיתוך של המאורעות A, B, שכרגיל נסמן A חיתוך B, הסימונים אותם סימונים אצלנו, מה הוא בפועל מתאר? הוא מתאר את ה... גם A קרה וגם B קרה, נכון? למשל, בדוגמה שלנו, בדוגמה הקודמת, המאורע A חיתוך B, הוא המאורע יצא מספר אי זוגי שקטן מ-5. זה גם A, זה גם A שהוא יצא אי זוגי, וזה גם B שיצא מספר קטן מ-5. ובפועל, הפעולה עצמה היא אותה פעולה. רק אמרתי, רק השפה עכשיו היא אחרת. אז החיתוך בין המאורעות זה... 1-3? בדיוק. אבל שוב, אנחנו צריכים להכיר את השפה, כי זה הדו הדרך שבה נתנסח במעלה הסבסטר. אז זה חיתוק. נראה לי שזו העת לצאת להסקה לפני כן, אבל שאלות על מה שרשמתי פה על חיתוק? אוקיי. אז בואו נצא להפסקה, נחזור ב-8, שנייה מפסיק את שיתוף המסך, כדי שנוכל להפסיק את ההקלטה. החליט להקלטה שלא אשכח לעשות את זה אחר כך. טוב, חוזר לליקס, אולי זה ייקח כמה שניות לחלקכם. אז החיתוך של מאורעות, בסדר. פשוט וגם, מדברים פה כרגע על שפה מעט שונה. עכשיו הוא טוען שכולכם כבר צריכים לראות את המסך. בואו אתם יש לדבר על האיחוד. לא, אלא פה. אולי אני אעתיק ואדביק, נכון? אז נראה שהדברים די דומים. אז האיחוד, וכרגיל לסמן אותו, ב-A איחוד B, מתאר את המאורע שאו A או B או כמובן שניהם קרו, כן? האו המתמטי זה או זה או זה או שניהם. אולי בקורס בדידה נתן לכם לראות את מה שנקרא או אקסקלוסיבי, או זה או זה, אבל לא שניהם, כמו של אני אלך לסרט או אשר בבית, או בברירת המחדל שמדברים בשפה מתמטית זה או זה או זה או שניהם, כמו לא יודע, שאומרים שרוצים כדי להתקבל ל... תוכנית של טכנולוגיה רפואית, ועכשיו לא קוראים לזה בדיוק. איך קוראים למסלול שלכם? אני שנייה אסגור את הפינה. איך כזה נקרא? התואר שאתם עושים? טכנולוגיה דיגיטלית ברפואה. וואו, זה ארוך. אז כפחת המונות. כן, זה ארוך. נגיד רפואה וזהו. אז נגיד רוצים להתקבל לרפואה במכון. רפואה דיגיטלית. רפואה דיגיטלית. או 600 בפסיכומטרי, או סתם לזרוק, 110 במוצא בגרות. כמובן שמי שיש לו את שניהם, אז אדרבה ואדרבה, שזה טוב. וזה האו, כל עוד לא אמרנו מפורשות אחרת. אז אם אני רוצה לשאול את זה ככה בעברית עם מרכאות, מתאר את המאורע, או ש-A קרה, או ש-B קרה, או ששניהם קרו. גם פה, שוב, שאלתי בעברית, יצא מספר אי זוגי, או שיצא מספר קטן מ-5. המאורע המשלים, של המאורע A, ששוב, כרגיל, נסמן
ו-A בחזקת C, או שוב A עם קו, כל אחד שהוא רגיל, מתאר את המאורה בעברית ש-A לא קרה. למשל בדוגמה שלנו, בדוגמה הקודמת, המאורה המשלים של A הוא יצא מספר זוגי. המשלים של יצא מספר אי זוגי. כן, בפועל, אם אתם רוצים את החישוב של המשלים, אתם יודעים לעשות כבר אותו ממני, אבל המשלים של 1, 3, 5, ששוב, זה כאילו, זו כאילו הקבוצה האוניברסלית, מרחב המדגם, זה 1 עד 6, אז המשלים של 1, 3, 5, זה 2, 4, 6. אולי שווה למשור את זה בפורשות, לא בסוגריים, שהחישוב בפועל של משלים מדבר על אומגה, כעל הקבוצה האוניברסלית. אמרנו את זה פה, אבל עוד פעם, בפועל A משלים זה אומגה פחות מאורה עצמו. הרבה פעמים זה מה שאנחנו כן יודעים לעשות בראש, כן, מה, בלי להיכנס לכרגע עוד חישוב הסתברות, מה שכבר נעשה, אבל מה ההסתברות ל... יצא שלוש פעמים, מטיל מטבע פעמיים, מה ההסתברות שיצא לפחות עץ פעם אחת? וכך הסתברות להסתכל על המשלים, מה ההסתברות שלא יוצא עץ בכלל? זה לחסר את זה מהסך הכל. בסדר, אני כבר... עוד מעט, לא יודע כבר, אבל היום כבר, מדבר על איך ממש ניגשים לחישובי הסתברות בפועל. לפני כן יש עוד כמה דברים כאלה יותר חמודיזים שאנחנו צריכים לעשות. שאלות על מה שאמרנו בדקות ש... מה שחזרנו מההפסקה? אוקיי. אז עוד נקודה שווה לומר מפורשות, זה הנקודה של מה שנקרא מאורעות זרים. לא הזכרנו את זה בקבוצה, אבל שווה לרשום את זה על מאורעות בכל זאת. אז מאורעות שהחיתוך שלהם הוא קבוצה ריקה, נקראים זרים. וגם בקבוצות, קבוצות שהחיתוך שלהם קבוצה ריקה, נקראות זרות, אין להם אף איבר משותף. סתם בשביל הדוגמה, למשל, בהטלת קובייה, נגיד פעמיים, לא? בהטלת קובייה פעמיים, במרחב המדגם, יש 36 תוצאות אפשריות, נכון, כאילו יש לי, אוי, זה אפקטיב יוצא לי פה, לא, עשיתי ככה, אומגה, אני מטיל קובייה פעמיים, יכול לצאת לי 1-1, או 1-2, או 1-3, וכן הלאה. שזה לא אומר, 1-3, זה 3 נקודות שרואים, ואז כאילו יש לי 1-6, ואז 2-1, ו-2-2, ואיך יוצא בזה, שמגיעים ל-6-6 בסוף. שמגיעים ל-6-6, ויש גם סך הכל 36 תוצאות אפשריות, בלי להיכנס למה שנקרא קומבינטוריקה, חישוב המספרי המדויק מאחורה, אינטואיציה כרגע מספיקה לי, יש לי 6 אופציות, 6 אופציות, לתוצאה של הקובייה הראשונה, ועוד 6 נוספות לתוצאה של הקובייה השנייה. שימו לב שהרבה פעמים, כשאני מטיל קוביות, ההסתכלות היא מעט שונה. זה הערה רק על קוביות, לא משהו מתמטי כללי. הדוגמה שלי בראש, אני אישית לא משחק יותר את המשחקים, אבל המשחקים שאני רוצה לשחק זה 6-6. ב-6-6 אין הבדל אם יצא לי בקובייה 1-2 בשנייה 5, או ב-1-5 בשנייה 2. אז 2-5 ו-5-2 לא באמת תוצאות שונות במובן הזה, אבל הן כן יכולות לצאת. בפועל אפשר לדון על האם זה חשוב להדיל ביניהם, לא חשוב להדיל ביניהם, אבל לא רוצה להכניס את זה כרגע. זה נגיד מרחב המדגם שלי. 36 תוצאות אפשריות, שהרכיב השמאלי בכל זוג מתאר את התוצאה של הקובייה הראשונה, והרכיב השני מתאר את התוצאה שבהטלה השנייה.
עכשיו אני רוצה לתאר סתם שהדוגמה שלנו מאורות דברים, שני מאורות, נסמן ב-A את המאורה, סכום התוצאות הוא 10, בסדר? וב-B את המאורה, בהתלה הראשונה יצא 3, בסדר? אז אפשר לרשום מפורשות את הקבוצות A ו-B האלו. יש פה שתי שורות ועמודה אחת, אפקטים אפקטים. בדיעבד יתפוס ככה כבכל מקום ב-PDF. אם אני רוצה לרשום את כל התוצאות האפשריות, כל ההטלות, שבהן הסכום של שתי התוצאות הוא 10, אילו זוגות בפועל אני צריך לרשום, מה אתם אומרים? 5-5. אז 5-5, יש עוד? תשע, שתיים, שמונה. לא, אני מכיר קוביה, קוביה לא עושה שמונה. סליחה. מה עוד יש אבל? מה זה? 6-4-4-6. וזהו. כן, אין לי תוצאה אחרת שהסכום יוצא 10. למה? מה קורה אם למשל באחת מההטלות, ספציפית בבי, ההטלה הראשונה, יוצא 3? אז יש 6 אופציות. או שיצא 3 עם 1, או 3 עם 2. עוד 3-3, וכנסה בזה. כיוון שהטלת זה מקסימום 6, אם באחת יצא 3, סכום זה מקסימום 9. כשאני רושם מפורשות, אני לא צריך לחשוב במציאות. אני רואה את המספרים, את האותיות שרשומות לי, אני רואה שאין פה אף דבר משותף. כל זוג שנמצא פה לא מופיע פה, ולהפך. אז המאורעות, A, B, זרים, החיתוך שלהם ריק כי אין להם אף דבר משותף. כתיב מתמטי A חיתוך B שטבח הבורא, קבוצה ריקה. מבחינת המרכאות מציאות, כן? מבחינת מציאות והרבה, כן, יש זוג מרכאות אחד לא מספיק, צריך הרבה יותר, אבל מבחינת המציאות אולי אני אעשה את זה בצבע אחר, זה אינטואיציה. הרי עכשיו לרשום את המאורעות לקח קצת זמן. נניח שהייתי עכשיו אומר, בוא נטיל קובייה 5 פעמים. בסדר? או לא יודע, הזכרתי מקודם, מי שמכיר מכיר, בורקס העגלה וכולי, מבוכים ודרקונים. יש קוביות כאלה עם 20 פעות. אז רק 2 כאלה, יש לך 400 אופציות. בכל הטלה 20 אופציות, 20 כפול 20. אני ארשום 400 תוצאות. אני צריך להבין לי הרבה פעמים, בלי לרשום מפורשות את הדברים, מה בפועל קורה. מבחינת בדוגמה הספציפית הזו, מבחינת המציאות, למה המאורעות זרים? הזרים פירושו לא יכולים להתרחש במקביל. זה מה שזה אומר בפועל. אולי את זה שווה לרשום בשחור, כי אנחנו רוצים לתרגם את המושגים משפת הקבוצות לשפת ההסתברות. קראנו לזה זרים, אבל זה עדיין מושג שמכירים מקבוצות. גם מקבוצות, כמו שמענו מקודם, אפשר לומר שהן זרות. המשמעות ההסתברותית של העסק זה שהם לא יכולים להתרחש במקביל. בסוף אולי כלומר, הם לא יכולים להתרחש. מה, התקת לי את זה בצבע הזה, סבת? יש, אני אמר לכם ככה. באדון ליקסר שאני כותב בו. דבר אחד זה לכתוב, דבר אחד זה לדעת להעתיק ולהדביק מה שאתה רוצה. לפעמים יוצא אחרת, אבל שוב, באמת ידידותי למשתמש. הרבה יותר מוורד, כן, וורד, הייתי מעתיק מדביק, המחשב היה יורה בי. כל התמונות היו בורחות, אני עושה עובד. מאוד נחמד, גם נוח עם מתמטיקה. שוב, לא יכולים עכשיו להוריד אותו ולעבוד איתו, כן, אבל אנחנו צריכים לכתוב טקסטים מתמטיים, וכתב היד שלנו הוא לא מגבון הכי לח, אפשר להיעזר במשהו כזה. אז זרים פירושו לא יכולים לדחש במקביל. באמת, אם בהטלה הראשונה יוצא 3, מכיוון שהתוצאה המקסימלית בהטלה האפשרית,
בתלה השנייה היא 6. סכום התוצאות הוא מקסימום 9. לא, פעם לא יהיה 10. מה יכול להיות, כאילו, פחת במחאות המציאות, שיצא לי 3 בתלה הראשונה, ובסך הכל יצא 10. שוב, שקוביה היא סטנדרטית, מ-1 עד 6. אז אלו הם מאורעות זרים. בפרט, שווה לשים לב, לא ה, בלי הידיעה, מאורע, כל מאורע, והמאורע המשלים שלו, הם זרים אחד לשני. לא יכול להגיד משהו כמו, יצא זוגי וגם יצא לא זוגי. זה לא המקרה היחידי של המאורעות. אין פה, A ו-B לא משלימים אחד של השני. יש הרבה תוצאות שלא ב-A ולא במשלים. איפה הזוג 2-2? אבל מקרה ספציפי, מקרה ספציפי של מאורעות זרים, שאולי שווה לתת עליו את הדעת, זה המקרה של מאורע ומאורע המשלים שלו. בואו נשים לב, מאורע והמאורע המשלים שלו, תמיד יהיו זרים, יש להם תכונה נוספת, שביחד הם שווים לכל מרחב המדגם. או שיצא זוגי או שלא יצא, או שהסכום הוא 10 או שהסכום הוא לא 10. אין אמצע, אין 0. אבל תכונה שכרגע פחות דחופה לי, נדבר עליה בהמשך, לא דווקא היום. שאלות על הדברים שאמרנו פה בהקשר של מאורעות זרים? אוקיי. עכשיו אני רוצה להעיר משהו יותר, לא אם טכני זה המילה שאני מחפש, אלא לא קריטי למתמטיקה, אם אני אומר את הדברים באופן הזה. יכול להיות בהחלט שראיתם אותו. יכול להיות בהחלט שראיתם אותו גם בדידה, ואולי גם בבית הספר, מישהו אולי זוכר מרופל שהיה הסתברות קצת גם בבית ספר, יכול להיות שזוכר את זה משם, זה הסיפור של מה שנקרא דיאגרמת ון. בסדר? אז זה לא קשור ישירות למאורעות זרים, משהו כזה, אלא בכלל דרך שבה אנחנו מתייחסים אל הסתברות, באופן פורמלי דרך מושגי הקבוצות, זה הרע, זאת אומרת לא מהותי מאוד, מה שנקרא דיאגרמת ון. אז אולי ראינו אותה בעבר, דיאגרמת ון היא דרך, אני לא רוצה להגיד נוחה, כי נגיד פתאום יש 4 קבוצות, מה, היא דרך להמחיש ויזואלית, להמחיש ויזואלית איך נראות הפעולות שלנו. אז זה אחרת מעט קבוצות ופעולות עליהן, ולכן גם דרך להמחיש ויזואלית, להמחיש ויזואלית מאורעות ופעולות ביניהן. אולי במקום עליהן נעשה ביניהן, כל הרתם הרצאה הזו מתלבט האם נוצא על או בין. ואני מניח שאנחנו מכיר את דברים, אם לא אז תשתפו אותי. אני אשתף אתכם את הלוח הלבן שלי כאן לצייר יותר. זה כאילו בדרך כלל, אם רוצים, אפשר לסמן באיזשהו מין מלבן, ריבוע, whatever, את הקבוצה האוניברסלית שבה הכל מתרחש, בשפת ההסתברות מדובר ברגע. בתוך היצור החמוד הזה אפשר לצרטט מגוון קבוצות, כן, נניח שקבוצה A בכחול, את האפקטים, ונניח קבוצה B, זה צבע בורגונדי, כמו החליפה שאורן חזן מתחתן איתה, ועכשיו אני יכול פה לדבר על מגוון דברים. כן, למשל, המאורע המקסים הזה, זה A חיתוך B, נכון? מה שנמצא ב-A, וגם מה שנמצא ב-B. נגיד נצא ירוק, פה מגוון צבעים. המאורע הזה, מה שנמצא ב-A ולא ב-B, זה ההפרש, A פחות B, מה שאושר גם לסמן הפרש, עם סלש. נבחרו זה אפילו. אפשר כמובן לסמן את כל מה שב-B ולא ב-A וכיוצא בזה, בוא נגיד נעשה צבע כתום, הנה נגיד אני מסמן את כל הדבר הזה. כל מה שנמצא מחוץ ל-B. אני
אסיים לקשקש קווים שיסעמם לי, כל מה שנמצא מחוץ ל-B, זה בעצם המשלים שלו, משלים של B. ועל זו הדרך אפשר להדגים מגוון דברים כשמסתכלים על דיאגרמת ון. אני מדגיש, מדובר על להדגים. זה לא... זה, א', זה בוודאי לא כלי להוכחה, אוקיי, קשה להוכיח דברים דיאגרמת ון, לא יודע אם קשה זה מילה נכונה, זה לא... לא כך מתאים, כן, הרי הציור זה איך שאני בחרתי לצייר, מי אמר שהקבוצה היא דווקא כזאת, וזה, זה, כמו שאמרתי, המחשה ויזואלית, זה לא משהו שאפשר, לא משהו שאפשר לעבוד איתו יותר מדי, אבל כן, כן, אפשר להמחיש את זה לעצמנו, ולעיתים זה עוזר להפיל איזשהו אסימון שמתנדד על הקצה. אבל שוב, אני לא מייחס חשיבות רבה מאוד לסיפור הזה, הרבה פעמים יוצא שכרנו בהפסדנו כשההמחשה רק מבלבלת. בית הספר, בדידה, שוב, וגם פה אפשר להזכיר את הדברים, כשמדברים על קבוצות וכן הלאה, אבל אף פעם לא מצאתי להם שימוש באמת, באמת מועיל. גם כשמדבר ללמד בדידה, בשנים האחרונות, אני אפילו לא מציג דיאגרמה. לפני, נגיד, היינו עושים אותי לפני שנתיים, אפילו לפני שנתיים כן הייתי מתאר אותה קצת, אבל אין באמת מה... לעשות, תמיד את מה, ללכת על המקולת, לפרוט אותה בבנק בסוף היום. אנחנו יכולים של האפקטים לשמור את זה, ואני אקחות את זה לחזרה לליקס, ומישהו רוצה שיהיה לו בתוך הליקס מסודר תמונה. זה יחסוך עכשיו גדול, את כל המסך, כי זה הקטע שלו. אני לא, בסוף שפה, תמונה. אדביק לזה איזשהם ממדים, שלאחר מכן ה-PDF שיצא לנו שמה, דברים יצאו סבירים, למות בזון, כאן עושים הרכזים, שם של ההקלטה, נכון? 11 ושאלה. מרשים. בפועל אחרי זה יהיה יחסית קטן, אבל ציבון. שאלות עליו, בכל זאת, על המושג הזה של דיאגרמת ון? אוקיי. אז עוד דבר, זה נראה לי באמת בקשר הזה האחרון, ואז ניגש בפועל, איך אני אשכרה מנסה לחשב הסתברות של מאורע. עוד דבר שאפשר אולי לומר, אם פה הזכרנו בסוף את ה... אני כתבנו הרבה, הזכרנו פה את ה... מה זה החלה, אפשר לדבר גם על מאורעות שמכילים אחד את השני, כן? אז גם פה אפשר אולי להעיר את הרעה, אז גם כמו בקבוצות, גם במאורעות אפשר לדבר על מאורעות, מאורע שמכיל מאורע אחר, האם אותו הסימון, האם הוא חל ב-B? סתם של הדוגמה, למשל, המאורע בדוגמה הקודמת, המאורע סכום התוצאות 10, מוכל, בוא נגיד, במאורע, התוצאה ברכיב הראשון גדולה מ-3. אם אני רושם את כל הזוגות שהתוצאה ברכיב הראשון גדולה מ-3, אני בפרט אקבל את הזוגות האלה. אני כמובן גם אקבל מגוון זוגות נוספים, כמו 4-4 ו-5-6 וזה. אבל... בשביל החלה, שכל האיברים במאורה A יהיו גם איברים במאורה B, זו אכן דוגמה טובה. גם על מאורות, אפשר לדבר על מאורות שמוכלים. מה זה בעצם אומר ברמה המציאותית / הסתברותית? שמאורה A מוכל במאורה B, זה אומר שאם מאורה A קרה, בוודאות מאורה B גם קרה. אולי נרשום את זה מפורשות. שוב בצבע אחר, את התכלסי שלנו, אחר נמתין, פעם שבוע ולפרוט צבע אחר. מבחינת הבמרכאות מציאות, בשפת ההסתברות, מאורה, זה שמאורה A מוכל במאורה B, אומר שאם מאורה A קרה,
מעורב B בוודאות קרה גם הוא. אם אני יודע שסכום התוצאות יצא 10, בוודאות התוצאה ברכיב הראשון תהיה גדולה מ-3. זה או 5-5 או 4-6 או 6-4. כמו תמיד במתמטיקה, הנה מעדת פעם במדעת המשפטים שאני אוהב להגיד, משפט שאני אוהב להגיד, פעם שנה שתשמעו אותו עכשיו, ותשמעו אותו ממני עוד בהמשך, לא פחות חשוב, לעיתים אפילו יותר, מלומר מה קורה, זה לומר מה לא קורה, או לפחות לא בהכרח קורה. מה לא בהכרח קורה? שמאורע A מוכל ומוכל B, שמאורע A מוכל ומאורע B, אם B קורה, זה לא אומר בהכרח ש-A קורה. זה יחלה בכיוון השני. כן, אם למשל B קרה בדוגמה שלנו, שיצא לנו לפחות, כן, תוצאה יותר מ-3 ברכיב הראשון, זה עוד לא אומר שהסכום הוא 10. כן? או לא עוד שיצא 45 או משהו כזה. אבל אם A מוכל ב-B, מה זה אומר תכלס? קרה A, אז בהכרח קרה B. שוב, במחת הדברים שבפועל אנחנו רוצים לומר בשפת ההסתברות. שאלות על ההערה שהערתי פה, על דברים שאמרנו פה בדקות האחרונות? רק אולי אם אתה יכול להראות איך סכום התוצאות 10 מוכל בתוך המאורע של ה-3. כן, שוב. זה המאורע, סכום התוצאות הוא 10, נכון? אז בכל אחד מהתוצאות שמצאות במאורע הזה, הרכיב הראשון גדול מ-3. 5, 4 ו-6. אז כשאני, מה שלום מתעתד לעשות, אבל אם הייתי רוצה לרשום מפורשות את כל התוצאות האפשריות שבהן הרכיב הראשון גדול מ-3, התוצאות האלה היו שם. זה העניין של החלה. כל האיברים של A שיהיו גם במאורע השני. אוקיי, סגור. תודה. לבריאות. Additional questions, חברים. אוקיי. אז עכשיו עכשיו השאלה, סוף כל סוף, השאלה מבקשת, אז איך מחשבים הסתברות? כן, אז הנה מאורע, A בתוך מרחב מדגם כלשהו, אומגה, איך מחשבים את ההסתברות שהוא יקרה? תחשוב הסתברות, בהינתן מרחב מדגם אומגה ומאורע A, את ההסתברות ש-A קורה, אנחנו נסמן ב-P של A. P יעני probability. אנחנו מסתברות בלעז, בואו נעשה סוגריים יפים. למה יפים? נכנס תראו PDF של פרק. השאלה המתבקשת היא איך מחשבים את P של A. השאלה מתבקשת היא איך מחשבים את ההסתברות הזאת. מה הסיכוי ש-A קרה? זרקתי מטבע. מה הסיכוי שיצא פאלי? זרקתי שתי קוביות. מה הסיכוי שהסכום הוא 10? זה אמור להיות, אתה מתכוון כאילו A חלקי כל האופציות? יפה. נדייק כמובן את מה שאתה אומר פה, ואתה אומר דברים נכונים. הרעיון הוא כזה. באופן יחסית פשוט, אנחנו יכולים לחשוב על ההסתברות שמשהו קורה, שמאורע מסוים קורה, כעל בא לכם חלק היחסי שהוא תופס מתוך מרחב מדגם כולו. בפשטות, ההסתברות שמאורע A כן קרה היא החלק היחסי שהוא תופס מתוך מרחב המדגם כולו, כלומר בכתיב תכלס מתמטי, ההסתברות שמאורע A קרה, מה שסימנו מקודם, זה הגודל של A חלקי הגודל של אומגה. כמה איברים יש ב-A?
חלקי כמה איברים יש באומגה. למשל, בואו נשום כמה דוגמאות. מטילים קובייה פעם אחת, מהי ההסתברות שיצא מספר איזוגי? אז מרחב המדגם פה הוא עוד פעם המספרים מ-1 עד 6. אלה הן כל התוצאות האפשריות. והמאורה המבוקש, שאם אתם רוצים, הוא 1, 3, 5. לכן, ההסתברות שבהטלת קובייה יצא מספר איזוגי היא, כמו שאמרנו, הגודל של A חלקי הגודל של האומגה. הגודל של A זה 3, או 3 איברים, והגודל של אומגה זה 6, זה כמובן, אם שרוצה לצמצם יכול, ולקבל שמדובר בחצי. ולקבל שמדובר בחצי. אני רוצה כמובן לעשות 2-3 דוגמאות נוספות, לפני שנעשה את זה. שאלות על מה שהגדרנו? ה-P הזה הוא קשור משהו גם כמו במדידה לקבוצת החזקה או שזה... לא, לא, זה סימון, שוב, P אני probability. שאלות נוספות, חברים? אוקיי, אז הדוגמאות נוספות שאני רוצה לתאר לא דחופות מאוד, אבל בואו נסתכל למשל על הסיפור הזה. מטילים קובייה פעמיים. בסדר? מטילים קובייה פעמיים. מהי ההסתברות שתוצאת ההטלה הראשונה גדולה מתוצאת ההטלה השנייה? אז מאחר המדגם אומגה נכיל, כפי שכבר ראינו מקודם, 36 תוצאות. ברשותכם, בואו לא נרשום את כולם, לא עשינו את כולם גם מקודם, אבל גם בלי השלוש נקודות הזה. הרי מה שחשוב פה זה הגודל, כמה איברים יש. וכמו שהבנו, כשמטילים קובייה פעמיים יש 36 תוצאות אפשריות. אני עכשיו רוצה להבין מה ההסתברות של so called מאורה A, מה ההסתברות שתוצאת ההטלה הראשונה גדולה מתוצאת ההטלה השנייה. בואו שנייה נרשום את המאורה A שלנו. המאורה A המבוקש הוא הדבר הבא. אז אני כן אעריך פה, אני ארשום את כל הזוגות שבהם השמאל גדול מהימין, הרכיב תוצאת ההטלה הראשונה גדולה מתוצאת ההטלה השנייה. כמו שלא מפספס אף אחד, אז 2 יכול לבוא עם 1, 3 יכול לבוא עם 1 ועם 2, 4 יכול לבוא עם 1 ועם 2 ועם 3, 5 יכול לבוא עם 4 ועם 3 ועם 2 ועם אדון 1, ו-6 יכול לבוא עם כל מספר אחר, כלומר 6 עם 5, 6 עם 4, 6 עם 3, 6 עם אדון 2, ולבסוף 6 עם 1. ופה באופן מספק רשמתי את כל התוצאות האפשריות. שוב, כמו שאמרתי מקודם, ברגע שמספרים גדולים מדי, לרשום את הכל זה לא ריאלי, וצריך להפעיל שיקולים מעט שונים שרוצים להבין כמה איברים יש. אבל כרגע בשלב הראשון של ההרצאה הראשונה בקורס, לא יודע אם אנחנו צריכים להגיע למקומות כאלה, יש לנו מספיק דוגמאות לעשות גם בלי זה. כמה איברים יש פה ב-A? אם אני לא משקר, יש כאן 15, ותראו שאני לא משקר. כן, 15. זה האישור. בסך הכל ההסתברות של A, 15 חלקי 36, זה מצטמצם קצת, אבל לא יותר מדי, כן, יכול לחלק את זה ב-3, 5 חלקי 12. זה ההסתברות. שאלות על הדוגמה הזו? לא.
בסוגריים, המספר הראשון הוא של הקובייה הראשונה, והשני הוא של הקובייה השנייה, כאילו של ההטלה כן. השנייה? כן, זה משמאל לימין. עוד שאלות? בואו נרשום אז עוד אחד, יאללה שיהיה, ואז נעשה את זה עוד אחד, אבל עם ההסבר לפניו, משהו על שש בש. אז בואו נגיד מטילים מטבע פעמיים. מהי ההסתברות שיצא עץ לפחות פעם אחת? אז מרחב המדגם, לא צריך פה א' למען, מרחב המדגם, רשום אותו מקודם, רשום אותו שוב, מרחב המדגם הוא הדבר הבא, הוא זה היה, קוטרול C, קוטרול V, לזה, ששוב, H בסמן פאלי ו-TS או L-F, איך שבא לכם? HT, TH וזה, זה מרחב המדגם, המאורה A, וכל התוצאות שבהן יש לפחות עץ אחד, שזה בעצם שלושה זוגות מתוך הארבעה, ולכן ההסתברות שיצא, ההסתברות שיצא לפחות עץ אחד, זה 3/4. שאלות על הדוגמה השלישית שעשינו? לא, תודה. אז עכשיו תראו, אני רוצה לעשות דוגמה נוספת בהקשר הזה, ואז נראה איפה אנחנו עומדים ביחס להפסקה. סתם, דוגמה שלפחות אצלי נוגדת את זה, כאילו, כבר לא, כן, אבל במבט ראשון מרגישה כנוגדת את האינטואיציה, בסדר? אז תראו את הדוגמה הבאה. אני שנייה אדגים את זה מציור, ואז אני ארשום את הדוגמה בפועל בשפה יותר מתמטית. שש בש, בסדר? שנייה אני מחכה כל זה. בלי כרגע לצייר לוח שש בש באופן מדויק, מה שאני לא צריך לעשות כמובן. יכול להסתכל שנייה בגוגל וירשום לוח שש בש, כן, אבל נראה לי זה עדיף ככה. איזשהו מלבן, והוא סוג של מחולק לשתיים. מי שמכיר מכיר, וכל חתיכה יש כאילו שישה משולשים כאלה שהם כאילו המקומות להכניס בהם את החיילים בערך, זרימו איתי, כן, זה בבא, וגם פה וגם בצד השני. עכשיו, יש מושג בשש בש, מי שמכיר יופי, מי שלא, לא נורא, אני אסביר בקצרה מאוד. אפשר לאכול חיילים של היריב ואז הוא מניח אותם פה, זה מה שכולם עושים, והוא מטיל קוביה. היריב מטיל קוביה. וכשהיריב מטיל קוביה, הוא צריך שיצא לו, כאילו יוצא לו מספרים מ-1 עד 6. ואז בהתאם למספרים שיצאו לו, הוא מכניס את החייל שאכלו לו חזרה למקום. אם יצא לו 1, מכניס אותו לפה, יצא לו 2, מכניס אותו לפה, ועל זו הדרך. מחזיר אותו חזרה למגרש. מה הקאץ'? קאץ' זה שאם יש לה יריב שני חיילים או יותר באיזושהי עמודה, אז החייל השחור לא יכול להיכנס לשם. נניח שליריב יש חיילים מסודרים ככה, בעמודות האלו. אם יוצא לי עכשיו 1, 2, 4, 4, 2, 6, אם יוצא לי את המספרים האלה, אז אני לא אצליח לצאת. החייל שלי יישאר החול, והתור יעבור ליריב. בשש בש אני מטיל כל פעם שתי קוביות. כמו שאמרתי, אם העמודות שחסומות כאן זה העמודה האחת, השנייה, הרביעית והשישית, אז אם יוצא לי 1-1, 1-2 וכיוצא בזה, אני לא אצליח להוציא את החייל שלי. התור שלי ילך לאיבוד. שוב, מקווה שרובכם מכירים שש בש, מי שלא, לא נורא. לך דוגמה קצת יותר אקסטרה. אינטואיטיבית, בסדר? אינטואיטיבית, לא עכשיו חישובים. חישובים אני כבר אעשה בעצמי. אינטואיטיבית. שמתוך שש העמודות,
חסומות 4. למה לדעתכם יש יותר סיכוי בזריקת קוביות נתונה? שאני אצליח להכניס את החייל שלי לאחת מהעמודות הפנויות, או שאני לא אצליח? שהתוצאות תהיינה על העמודות החסומות. שלא תצליח. מה זה? שלא תצליח. שאני לא אצליח. מה האינטואיציה מאחורי? מתוך 6 עמודות, 4 חסומות. נכון? יש לכם 6 עמודות שלהם אתם יכולים להכניס את החייל. מתוכן 4 חסומות. נכון? אז נשמע שאינטואיטיבית, הרוב הסיכויים שאני לא אצליח להכניס. כי מתוך 6, 4 חסומות, במרכאות רק 2 פתוחות. אבל מצד שני יש לך 2 קוביות שאתה מטיל, אז... באמת, אני רוצה להראות עכשיו שמתמטית, אם אני מבצע את החישוב, אנחנו נראה שדווקא במקרה הזה רוב הסיכויים שאני אוכל כן להכניס את החייל שלי. ואני רוצה גם תוך כדי שאנחנו מסבירים את זה מתמטית בליקס, להזכיר איזשהו במרכאות עיקרון שנמצא מאחורי הדברים. בסדר? אז נניח בקצרה שאנחנו משחקים 6 בש, והיריב חל לנו חייל. מבין 6 העמודות שעליהן אפשר להכניס את החייל, 4, ב-4 יש מה שנקרא ב-6 בתים, בסדר? הן חסומות והחייל לא יכול להיכנס עליהן. למשל, נניח שהעמודות 1, 2, 4, 6 חסומות, כך כדי להכניס את החייל אנחנו צריכים שבהטלת הקוביות יצא לנו 3 או 5, אז אני אכניס את החייל שלי לעמודה המתאימה. עכשיו את השאלה היא של מה ההסתברות שזה יקרה. אז אם כך, נשאל את השאלה הבאה. בהטלת 2 קוביות, כמו ב-6 בש, מה ההסתברות שאחת התוצאות היא 3 או 5? בסדר? שימו לב, זה או. מטילים 2 קוביות ושואלים את זה. אז עכשיו, אפשר לרשום מפורשות את ה... אפשר לרשום מפורשות את המאורה. בואו אולי גם נעשה את זה. נצטי ארוך. כי יש לי זוגות שבהן 3 מופיע ברכיב הראשון. נכון? כלומר, 3 עם 1, 3 עם 2, 3 עם 3. 3 עם 4, 3 עם 5 ו-3 עם 6. ויש לי זוגות שבהם 3 מופיע בתוצאה השנייה, כלומר 1 עם 3, 2 עם 3. שימו לב, 3-3, כמו שהזכרנו מקודם בעל פה, אני לא רשום שוב פעם. בקבוצה אני לא רושם את אותו האיבר פעמיים. אני רושם אותו פעם אחת ומספיק לי. אז אני עובר פה ל-4-3 ו-5-3. ו-6-3, ויש גם את כל התוצאות עם 5 שעוד לא רשמנו. כלומר, 5 עם 1, 5 עם 2, 5 עם 3 כבר רשמתי, אז אני רושם 5 עם 4, 5 עם 5 ו-5 עם 6, וכל התוצאות שיוצא בהן 5 בהטלה השנייה ועוד לא רשמתי. שאם אני לא טועה זה 1 עם 5, 2 עם 5, 3 עם 5 כבר רשמנו בהתחלה, 4 עם 5, 5 עם 5 רשמנו כבר פה, אז אחרון חביב, 6 או אחרונה חביבה אם אתם רוצים, 6 עם 5. ואם אני לא משקר, יש כאן 20 תוצאות. תראו שאני לא מוציא, ואשכרה יש כאן 20 תוצאות אפשריות, ולכן ההסתברות היא, מה הסיכוי, למרות של, שוב, לכאורה, 4 מתוך 6 חסומות, אז הרוב חסום, לא, ההסתברות ש... רוב הסיכויים שאני לא אצליח. בפועל, ההסתברות היא יותר מחצי. כיוון, כמו שאמרו פה יפה, מטילים 2 קוביות, וביניהם יש או. מספיק לי שבאחת יוצא 3 או 5,
ואני את שלי עשיתי, אז 20 חלקי 36, זה לא 100%, זה לא ודאי בוודאי, אבל זה עדיין, טיפה נוגד אינטואיציה, זה יותר מחצי. יש פה, אם מצמצמים את זה, כמה שעות מצמצמים את זה? ב-4, אז מקבלים 5 חלקי 9. 0.55. האינטואיציה הייתה נכונה רק אם היה שני חיילים למעלה שצריך להכניס, ושלוש וחמש היו זמינות. למשל, אם אני צריך להכניס שני חיילים, אז אני פה כבר וגם. אני צריך ששתי התוצאות תהיינה או 3 או 5, ואז באמת זה היה מספר די מצומצם, או 3-3, או 3-5, או 5-3, או 5-5. שאלות, הערות וכו' על דברים, על הדוגמה שעשינו עכשיו? אז אני רק רוצה שנשים לב, כהערה טכנית, ואולי במשך נעשה בכיוון מעט שונה, מכיוון ש... הגודל של מאורע A זה הגודל של אומגה פחות הגודל של המשלים. לעיתים, בגלל שהגודל של אומגה, של A, סליחה, זה כמה יש באומגה פחות המשלים, שוב, למשל, כמה מספרים הם לא אי-זוגיים, זה כמה מספרים הם כן זוגיים, אנחנו יכולים לחשב את ההסתברות של A, אפשר לחשב את גודל של A באמצעות הגודל של A משלים. לעיתים זה פשוט יותר. לא תמיד, אבל לעיתים זה פשוט יותר. למשל, בדוגמה האחרונה, A משלים, קל יחסית, כמובן אם מסכימים על איזשהו משהו, לומר שיש בו 16 תוצאות אפשריות. מכיוון שב-A משלים, לכל אחת משתי ההטלות, יש 4 תוצאות אפשריות. או 1 או 2 או 4 או 6. אם אני אומר לכם, טוב, מה ההסתברות שאתם לא נכנסים, אז בקובייה הראשונה צריך לצאת לי או 1 או 2 או 4 או 6, וכנ"ל גם בקובייה השנייה. 4 כפול 4 זה 16, כמו ששוב, כל מרחב המדגם, 6 אפשריות לקובייה הראשונה, 6 אפשריות לקובייה השנייה זה 36. ואז ברגע שקל לי לחשב את זה עם איזשהו שיקול של בוא לא נרשום את הכל, זה בהחלט עדיף, נכון? וכך, תחת הסימונים האלו, ההסתברות זה הגודל של A, חלקי הגודל של אומגה, ובפועל הגודל של אומגה, אומפה יצא לי, אומגה פחות הגודל של A משלים. עכשיו אני יכול לרשום אותם שוב, זה כאן פנרת של A. 36 פחות 16 חלקי 36, זה חוק המפתיע, שוב פעם, 20 חלקי 36. ואם כבר אז כבר, if already then already, זה 5 חלקי דלת. ושוב, לא תמיד זה עדיף, אבל לעתים, בטח אם אני מרשה לעצמי לחשב חישובים, שלא במפורש, כמו שאמרתי, כמו שהזמן מתגלגל, אנחנו נגיע לחישובים כאלה, אז זה בהחלט, בהחלט יכול לחסוך עבודה. שאלות על מה שהערתי פה? אוקיי, אז לגישה הזו לחישוב הסתברות, לגישה הזו לחשב הסתברות, אנחנו קוראים הגישה הקלאסית. יש גישות נוספות לתקוף את המושג הזה של הסתברות, ואולי שווה לדבר עליהן, לא יודע עד כמה בחלק הזה של ההרצאה, אבל בהחלט יכול להיות שגם בשעה הבאה וגם פעמים הבאות מדי פעם נזכר. אז מה שיש לנו בדקות שעה ראשונה אני רשום, אז הגישה הזו להסתברות נקראת הגישה הקלאסית. קלאסית. וואלה, כמה הסיכוי, לוקח כמה תוצאות אפשריות מתוך כל התוצאות האפשריות. במאורה שלי לעומת מרחב המדגם, קראתי זה מקודם החלק היחסי,
רושם מה יוצא. רושם מה יוצא. יש דרכים נוספות. להגשת למושג ההצטברות. הגישה הסטטיסטית. והגישה האקסיומטית, שזה שם מאוד מרשים. על הגישה האקסיומטית אני רוצה מעט להרחיב את הדיבור, נעשו את זה כבר אחרי ההפסקה. אני אומר ממש בקצרה על הגישה הסטטיסטית, שוב, יהיה לכם קורס בסטטיסטיקה, מתישהו בסמסטר אחר, אחרי שנלמד הסתברות. בגדול הגישה הסטטיסטית אומרת משהו בסגנון הבא. אתה מטיל מטבע, מה ההסתברות שיוצא פעלי? קח את המטבע, תטיל אותו מיליון פעם. מתוך המיליון, תספור כמה פעמים יצא לך הפעלי. את זה תחלק במיליון. זה כנראה יהיה מאוד קרוב לחצי. ואם כל מיליון תיקח מיליארד, וכל מיליארד תיקח טריליון, תספור מתוך טריליון הטלות מטבע, וכמה הטלות יצא פעלי, זה יהיה מאוד מאוד קרוב להסתברות במרכאות האמיתית שהיא חצי. הגישה הסטטיסטית בעצם אומרת, תבצע את הניסוי N פעמים, N איזושהי אות כללית, תבצע את הניסוי איזשהו מספר כללי של פעמים, ואז תשאיף אותו לאינסוף. כלומר, במרכאות שעושים גבול, N שואף לאינסוף, דברים של הריתם בחדווה, שאנחנו עושים מה ההסתברות, כן, מתוך אינסוף ניסויים, זו ההסתברות של המאורע. אם אינטואיטיבית תטילו מטבע אינסוף פעמים, וחצי מהפעמים יצא עץ, וחצי הפעמים יצא פעלי. אבל לא הגישה הזו אנחנו רוצים לדבר בקורס, הגישה הקלאסית היא הלחם והחמאה, סטטיסטית אולי ידברו עליה קצת בקורס בסטטיסטיקה, ואני מאמין שזה לא יקרה, זה שם בעיקר מאחורי הקלעים. כן, אנחנו רוצים בקורס הזה לדבר גם על הגישה האקסיומטית, אבל אני מתעתד לעשות זאת כבר אחרי ההפסקה. לפני ש... אצל ההפסקה, יש למישהו שאלות על הדברים שאמרתי בדקות האחרונות? אוקיי, אז בואו נצא להפסקה, 10 דקות נטו, בסדר, אז נגיד 9 ודקה, 9 דקות, משהו כזה, אנחנו נחזור, אני שנייה מפסיק את ההקלטה, אם אני לא זוכר. הקלטה, יפה, אז זה שנייה לאדון ליקס, תחכו כמה שניות, עד שכולם יוכלו לראות, עכשיו הוא טוען שכולם רואים. אז לפני ההפסקה, כאילו זה היה לפני שנים, וזה 10 דקות, מעט יותר אולי, הערתי שאפשר לגשת לבחינת כל הנושא של הסתברות מכיוון מעט שונה. הסטטיסטי בסדר, לא נדבר על זה יותר מדי, אבל הגישה האקסיומטית אני כן רוצה לגעת בה. מהי הגישה האקסיומטית? מה הגישה האקסיומטית? אנחנו מניחים מראש, אנחנו חושבים בצד אחר, על P, ההסתברות, כעל פונקציה. כזו שלוקחת מאורע כקלט ומחזירה לנו מספר שהוא ההסתברות שלו. לכן הסימון P של A. יש פה למשל פונקציה, את המאורע הזה לקחה ל-5 חלקי 9, המאורע הזה לשלוש חלקי 4 וזה, ועל זו הדרך. על הפונקציה הזו אנחנו מניחים 3 הנחות, שהן נקראות בעצם אקסיומות, שמתוכן אפשר לחשב, אפשר כאילו להסיק מגוון תכונות מעניינות, ובסופו של יום גם לחשב הסתברויות. אני רוצה לרשום את זה. שהוא ההסתברות שלו. על הפונקציה הזו אנחנו מניחים 3 הנחות אקסיומות, במילה הפנסית, באמצעותן אפשר להוכיח מגוון דברים על ההסתברות עד כדי חישוב בפועל של הסתברות של מאורע מסוים. אנחנו נתאר את האקסיומות. אם כי אנחנו תמיד ניגש לחישוב הסתברות
אתה בדרך כלל רוצה להבטיח דברים, יש לו סמסטר ארוך לפנינו, אבל עם הגישה הקלאסית, כמו ארבע הדוגמאות שעשינו כאן, כך תהיה למגוון הדוגמאות הנוספות שכבר ראינו. נגש לחישוב הסתברות בפועל, מתוך הגישה הקלאסית. לעיתים, רוצה להכניס איזושהי טענה כללית, יהיה יותר נוח, אולי אולי, לתאר את זה מהאקסיומות, אבל בפועל, אנחנו לא לומדים מתמטיקה, בסדר? אם אתם עושים קורס, עושים תואר במתמטיקה, אז באים להסתברות, צריך לגשת אליה, כמו שניגשים במה מסוים לגיאומטריה, להתחיל עם כמה אקסיומות בסיסיות, ומהן לפתח את התורה. פה רוצים משהו יותר תכלסי, ככה התחלנו את החישוב בפועל, החלק היחסי שהוא תופס, זה לא מושג מתמטי מדויק מדי, זה אחלה מתמטיקה שבעולם, אבל האינטואיציה שמאחוריה היא אינטואיציה, היא לא משהו מתמטי בפני עצמו, וזה בסדר גמור. כי אני רק אומר שלעיתים, מה שכנראה לא יקרה, אנחנו צריכים לדבר בגישה האקסיומטית, שזה נוח ש... כשזה נוח ש... רוצים להוכיח תכונות, להשתמש בגישה הסו-קולד אקסיומטית הזאת. אז מהן האקסיומות של הגישה האקסיומטית? לכל מאורע שתציבו, ההסתברות של מאורע A היא תמיד בין 0 ל-1. כלומר, לא משנה מה A, P של A זה לפחות 0, אין לי הסתברות שהמאורע יצא שלילי או איזה משהו כזה, וההסתברות היא לכל היותר 1. שוב, אלה דברים שאם אני חושב בגישה הקלאסית, אני אשכרה יכול להסביר אותם, כן? אולי אני שואל את זה מפורשות. פעם אישית וזה. אם חושבים על הסתברות בגישה הקלאסית, אלו לא באמת במרכאות אקסיומות, אלא טענות שאפשר להסביר, ויחסית בפשטות. למשל במקרה הזה, למה פי של A תמיד נמצא בין 0 ל-1? בגישה הקלאסית פי של, כמו שזה באנגלית, מכיוון שההסתברות של מאורע זה הגודל שלו חלקי הגודל של מרחב המדגם, מצד אחד מדובר על שני מספרים שהם לא שליליים, כמה איברים יש ב-A, זה אין מינוס איברים, מספר של איברים בקבוצה הוא תמיד אי שלילי, אז גם המנה שלהם היא אי שלילית, גם הגודל של A, גם הגודל של אומגה, זה משהו שהוא לא שלילי, ולכן ההסתברות היא גם משהו שהוא אי שלילי. עד שני, המאורע A תמיד מוכל במרחב המדגם, ולכן הגודל שלו תמיד קטן שווה מהגודל של מרחב המדגם. כלומר, השבר הזה הוא שבר שבו המונה קטן יותר מהמכנה. מה קטן יותר, הכוונה היא קטן שווה. אנחנו יודעים שכשהמונה קטן שווה מהמכנה, אז השבר קטן שווה אחד. והסתברות באופן שוב יחסית פשוט מתוך ההגדרה שלה בגישה הקלאסית, סליחה, פה זה שווה, וקטן שווה מאחת. זה דברים שאני חושב פה, אם חושבים בגישה הקלאסית אפשר להסביר, אבל בגישה האקסיומטית, שוב כמו שהסברתי מקודם, חושבים עליהם כעל אקסיומות, לא יודעת כמה בפועל, אם בכלל אנחנו נעשה את זה. מה, שאלות על מה שרשמנו עד לכאן? אוקיי, אז האקסיומה השנייה אומרת שההסתברות של מרחב המדגם כולו היא אחד, כלומר בכתיב מתמטי, T של אומגה זה אחד.
מה ההסבר? לא, אי, לא, שרחים. מה צריך לעשות? זה קונטרול S, יותר ביטחון. שעה מאוחרת, כל יחסי כמובן, שעה מאוחרת, האצבעות שמנות, מקשים קטנים, לוחץ פה דברים בטעות. הצבע טיל שלי, למה זה נכון? בגישה הקלאסית, אם אני רוצה לחשב את ההסתברות של אומגה בעצמו, פה עכשיו על הגריל, אז זה הגודל של אומגה, חלקי הגודל של אומגה, שוב, במכנה זה תמיד אומגה, במונה זה כל פעם ה-A שאני בודק, עכשיו ספציפית זה אומגה בעצמו, ואנחנו יודעים שמשהו חלקי עצמו תמיד יוצא אחד. מהי האקסיומה השלישית? האקסיומה השלישית אומרת שכאשר יש לנו שני מאורעות זרים, אז ההסתברות של A איחוד B שווה להסתברות של A ועוד ההסתברות של B. בגישה הקלאסית, אם אני רוצה להסביר למה זה נכון, אני צריך לנקוט פה, להשתמש באיזשהו ידע על גודל של קבוצות, שהוא לא מאוד חשוב, אבל אפשר לתאר אותו. והגישה הקלאסית, ההסתברות של A או B, לפי ההגדרה שלנו, זה הגודל של A ייחוד B, חלקי הגודל של אומגה. עכשיו, יכול להיות שזה נאמר, יכול להיות שלא, אם לא, אז אפשר בהחלט בחפץ ושמחה להרחיב על זה את הדיבור, בא הקורס בבדידה, למה שווה הגודל של איחוד? גודל של איחוד זה הגודל של A ועוד הגודל של B, פחות הגודל של החיתוק. זה משפט שיצא לכם לראות מתישהו? כן, לא, אולי? נראה לי שכן. אני גם חושב שכן. זה משפט, שוב, אם מדברים בבדידה, עם קבוצות, איכשהו כנראה שהוא מופיע, בלי להיכנס לפרטים מדויקים, אפשר יחסית בפשטות להמחיש אותו ויזואלית עם דיאגרמת ון, פה למשל היא בהחלט תעזור, בואו נעשה הרבה קונטרול Z, שאלה? אם אני רוצה לחשב, נעשה הרבה קונטרול Z נוספים, כל הקווים האלה נהייתי פה, אם אני רוצה לחשב את הגודל של הייחוד, שזה בעצם זה, שזה לא חם, מדויק את זה המחשה. רוצה לחשב את הגודל של הייחוד. אז מה בעצם קורה פה? מה פה קורה פה? שנייה, אני אזיז טיפה שיותר מה קורה למטה ללשון. כשאני רוצה לחשב את הגודל של הייחוד, אז הגיוני מאוד להתחיל ב... בוא נחשב כמה יש ב-A וכמה יש ב-B. אבל, מה הבעיה? שאת האיברים שנמצאים באמצע, בתווך, בחיתוך, עכשיו אני מקשקש, ספרתי פעמיים, פעם אחת מ-A, פעם שנייה מ-B, אנחנו יודעים, גם הזכרנו את זה מקודם, בקבוצה האיברים לא מופיעים פעמיים, האיברים מופיעים רק פעם אחת, אז אם ספרתי אותם פעמיים, את האדון חיתוך, ואני רוצה לספור אותו רק פעם אחת, אני צריך להוריד אותו פעם אחת, כדי לקבל תמונה מדויקת של כמה איברים יש באיחוד. זה, האמת זה מקרה פרטי של מה שנקרא עיקרון ההכלה וההדחה, אבל בואו לא ניכנס לזה עכשיו. שתי קבוצות, זה מה שמספיק לי. אם אני חוזר עם הידע הזה, אפשר לשים תמונה הזאת בלי, כלומר אני צריך, אבל שוב, אתה ראית את זה משפט בקורס אחר, אל מה שרשמתי פה, מכיוון שהקבוצות זרות, פה מדובר בקבוצה ריקה. רגע, empty set. בקבוצה ריקה, אנחנו יודעים שאין איברים. יש פה סוגר מיותר. עכשיו כשמדובר בשבר, יכולים אפשר לפרק אותו לסכום של שני שברים, מכיוון שיש לנו סכום במונה, A חלקי אומגה, ועוד B חלקי אומגה. ו-A חלקי אומגה זו אכן ההסתברות של A, ועוד ש-B חלקי אומגה זו ההסתברות של B.
שאלות על הדברים שרשמנו פה, חברים. אז מתוך האקסיומות, כמו שתיארנו, את המהלך, אפשר להוכיח תכונות רבות ושימושיות, כן? של הסתברות. בפועל, כנראה שנוח יותר לעשות את זה. תוך הגישה הקלאסית. שוב, הגישה הקלאסית כאילו יושבת על קרעי תרנגולת קצת אינטואיטיביים, כמו שאמרנו, לנו זה לא מפריע. מי שרוצה לעשות מתמטיקה באופן מתקדם, קורס מתמטיקאים, או קורס מתקדם יחסית במדעי המחשב או הנדסה, אז צריך לדבר על זה. צריך לדבר על זה, אבל הקורס שלנו לא דורש דברים כאלו עד כדי כך. מספיק לנו לעשות את הדברים מתוך הגישה הקלאסית. כמה זה, חלקי זה, מקבלים מה שמקבלים. סתם בואו נזכיר כמה תכונות נוספות שאולי שווה לרשום. ביניהן, כלומר בין התכונות האלו, אפשר למנות את הדברים הבאים. למשל, תכונה ראשונה, מה שהזכרתי קודם עם המשלים, ההסתברות של המאורע המשלים. ההסתברות של המאורע המשלים זה תכלס אחד פחות ההסתברות של המאורע המקורי, שהרי, מה זה ההסתברות של המאורע המשלים? שהוא לפי הגישה הקלאסית, זה הגודל של המאורע המשלים חלקי הגודל של אומגה, שזה בפועל אחד פחות, לא סליחה, זה הגודל של אומגה, שגם רשמנו מקודם. פחות הגודל של A, חלקי הגודל של אומגה. אומגה חלקי אומגה, נעשה את זה לאט, שוב, לא אומר לשום מקום, אבל נעשה את זה פה בצ'ין. אומגה חלקי אומגה, מכיוון שמדובר בהפרש במונה, אני כמובן יכול לפרק אותו להפרש בין השברים, פחות A חלקי אומגה, אומגה חלקי אומגה זה 1, ו-A חלקי אומגה, בגישה הקלאסית, זה פשוט ההסתברות של A, ואז קיבלנו בעצם את השוויון הזה, וכמו שהערנו מקודם בדוגמה 4 עם ה-6, יש לעתים נוח לעשות את זה. עכשיו, לא צריך לעשות את זה דרך המהלך הזה, פה תיארתי אותו עכשיו באופן כללי, לא רק בדוגמה של 4, ואז מעטה ואילך, מי שרוצה לחשב את ההסתברות של המאורע המשלים, יכול לעשות את זה עם 1 פחות ההסתברות של המאורע המקורי. בפרט, אפשר מכאן לקבל שההסתברות של הקבוצה הריקה היא 0. הסתברות שמשהו שלא יכול לקרות יקרה, היא אפס. את זה אפשר להסביר קודם כל מתוך המשלים, כי המשלים של הקבוצה הריקה זה כאילו האומגה וההסתברות שלו היא 1, 1 פחות 1 זה 0, אבל אפשר לשאול את זה גם שוב, מהגישה הקלאסית נטו, הגודל של קבוצה הריקה חלקי הגודל של אומגה. הגודל של קבוצה הריקה זה 0, וואלק, קבוצה הריקה אין איברים. אז ההסתברות של מאורע ריק, היא באמת אפס. איזה עוד דבר אולי מעניין לרשום פה, שהכל בפועל שוב, בגישה הקלאסית יורד לרמת הקבוצות, ואז מדברים בשפת הפעולות על קבוצות, בית, באופן כללי, ההסתברות של איחוד של מאורעות, זה ההסתברות של מאורע A, ועוד הסתברות של מאורע B, פחות ההסתברות של A חיתוך B. במקרה של זרים, החיתוך יוצא 0. אבל במקרה הכללי, יש לנו פה את החיתוך הזה, שלא נעלם, מה שכבר רשמנו, זאת אותי להגיד. ההסתברות של A חוד B,
זה A ייחוד B, אבל שוב, טענה על קבוצות שראינו בעבר, הגודל של A ייחוד B, זה הגודל של A ועוד הגודל של B, פחות הגודל של החיתוך. מדובר בשברים, אז אני יכול כמובן לפרק אותם לסכום של זה חלקי זה, זה חלקי זה, פחות זה חלקי זה. וכל אחד מהם בנפרד, הגודל של מאורע, חלקי הגודל של מרחב המדגם, מתאר הסתברות, זה פשוט זה. דרך הגישה הקלאסית, החישובים וגם המערכות הם בפועל די זורבים. נכון? יש שאלות על הדברים שרשמנו פה? יש לי שאלה על הגישה הזאת, זה פשוט דרך נוספת לפתור את ההסתברות? אז כמו שאמרתי, פה בפועל, אני לא מסתכל על הגישה הקלאסית יותר, כן? בפועל, על האקסיומטי, בפועל אני כבר משתמש, כמו שהיה פה בצבע טיל, אני משתמש בגישה הקלאסית כדי להוכיח את הטענות. הגישה האקסיומטית, כמו שאמרתי, היתרון שלה הוא לא כל כך רלוונטי לגבינו, היא חזקה כשרוצים להוכיח דברים באמת מאפס. הגישה הקלאסית, שוב, יש לנו את ה... יש לנו את האינטואיציה שמתחילה איתה. כן, מה זה הסתברות, החלק היחסי וזה. גישה אקסיומטית כאילו לא רוצה את זה. אני מתחיל עם הדברים שרשמנו פה, ומהם אני יכול באמת להגיע למגוון דברים יפים. שוב, מה שלא הדגמתי פה בשום צורה ואופן. אני מזכיר שהדברים קיימים, אם וכאשר, שוב, פחות רואה זה קורה, אבל אם וכאשר. נרצה להשתמש בהם, אנחנו נוכל לנסות ולעשות את זה. הגישה הקלאסית היא הגישה שאיתנו, אנחנו, איתה, סליחה, אנחנו רצים. שאלות נוספות על הדברים שרשמנו פה? אוקיי. עוד איזשהו דבר או שניים שאפשר לרשום מתוך התכונות שתיארנו פה. כן, זה לא כזה נראה לי קריטי. טוב, בוא נשאר בכל זאת. עוד דברים נוספים. עוד משהו שכדאי להכיר, שיהיה בגימל. אם אני רוצה לחשב את ההסתברות שמאורע מסוים קורה, ומאורע שני לא קורה. בסדר, רוצים שנבחרת ישראל תנצח, ובמקביל נבחרת, לא יודע, אנגליה תפסיד. בסדר. רוצה לעשות את ההסתברות הזאת. A חיתוך B משלים. אז מה שבפועל מקבלים, זה את ההסתברות של A, פחות ההסתברות של החיתוך. אני כבר רוצה, אפשר להוכיח את זה וגם נעשה זאת, אני רוצה לדבר אבל על האינטואיציה מאחורי מה שקרה פה, בסדר? אפשר להוכיח זאת, שוב, אפשר להוכיח זאת מתוך הגישה קלאסית, לא פחות מעניינת כאן, לא פחות חשובה כאן, היא האינטואיציה. אינטואיציה מאחורי השוויון, מה בעצם מתואר פה? יש כאן תצורה קצת דומה, יש כאן צורה קצת דומה למה שאנחנו מכירים מהמשלים. ההסתברות של מאורע אחד זה משהו פחות המאורע המשלים לו. פה זה מופיע עם C וכאן בלי. אבל זה לא המשלים, אני לא רואה פה את האחד כפי שהייתי שרוצה שהוא יופיע, נכון? מה האינטואיציה מאחורי השוויון הזה? במקרה הזה, אנחנו חושבים על המאורע A כעל מרחב המדגם כולו. כך, כש-A זה מרחב המדגם, המאורע המשלים של A חיתוך B הוא A חיתוך B משלים. ואז הנוסחה הזאת
והשוויון כאן הוא בעצם השוויון שרשמנו באלף, רק בניסוח, רק באלף, רק בניסוח אחר. סתם בשביל הדוגמה, למשל, נניח שכדי להגיע בזמן למכון, צריכים לקרות שני דברים, שכדי שסטודנט, סתם זה מכיר, כדי שסטודנט יגיע בזמן למכון, צריכים להתרחש שני דברים. מה הם שני הדברים? הוא יקום בזמן ויספיק את האוטובוס. לעתים לצערו זה לא קורה. שעון המורה העיר אותו ומשהו כזה. אז עכשיו, נניח ש-A מתאר את הוא יקום בזמן, ו-B את הוא יספיק את האוטובוס. עכשיו, לא, אולי נסמן ב-A, אולי לא נניח, זה לא מילה טובה, כי אני צריך פה להניח יד הקודם, פשוט נסמן ב-A את המאורע הוא קום בזמן. מי שאוהב בעבר, הוא קם בזמן והוא הספיק את האוטובוס, זה גם סבבה? בהווה, הוא קם בזמן, הוא מספיק את האוטובוס. הזמנים בעברית, לא קריטיבי של להמחיש את ההסתברות. נסמן ב-A את המאורע יקום בזמן, ביטו הוא הספיק את האוטובוס. נניח שהמאורע A התרחש. וואלה, כמה זמן? אז עכשיו הדיון הוא על B. האם גם B קרה או שהוא לא קרה? מרחב המדגם זה כבר לא כל האומגה. אני כבר לא מדבר על סיטואציות שבהן הוא לא קם בזמן. כבר ידוע, אני יודע שהוא קם בזמן. כבר יודע שהוא קם בזמן, מתוכה אני רק צריך למצוא, את ה, את ההסתברות שקרה בי או לא קרה בי. אז מתוך המאורע A, אני יכול לדון בשאלה של האם קרה גם בי, או שלא קרה בי. וכמובן משלימים אחד את השני, כי ברגע שקרה A, אז או שקרה בי, או שלא קרה בי. מבחינת ההוכחה הפורמלית, דרך הגישה הקלאסית, צריך לשים לב לנקודה הבאה על קבוצות. ואפשר להסביר את זה בכמה אופנים. אני אעשה את זה מההתחלה ועד הסוף, יש לנו עדיין את הזמן לעשות את הדברים ככה. המאורע A זה A חיתוך אומגה. כי הרי אומגה זה הכל, כל האפשרויות. לחתוך עם אומגה זה לא לעשות כלום. מסכימים על השוויון הזה? שנעבור שלב שלב שנסכים? מי שלא כמובן יכול לשאול. מה זאת אומרת חיתוך עם אומגה? אומגה זה הקבוצה האוניברסלית. נכון. כן? אם אני עושה חיתוך עם אומגה, אני לא בעצם עושה כלום. כי אני מקבל את ה... זה כמו פשוט להגיד המאורע עצמו? כן, כי שוב, אנחנו מכילים את כל האופציות. מה ההסתברות שיצא מספר זוגי, ומטילים קובייה? מה ההסתברות שיצא מספר זוגי, וגם יצא 1 או 2 או 3 או 4 או 5 או 6? אז 1 או 2 או 3 או 4 או 5 או 6, בתור מרחב מדגם כולו, לא מעלה ולא מוריד כשעושים חיתוך. גם A וגם אומגה זה פשוט A. אוקיי. שאלות נוספות על המעבר שרשמתי? אז הנקודה השנייה, המעבר השני שאני רוצה לרשום, זה שבמקום אומגה, אני יכול לרשום B, איחוד B משלים. כמו שהזכרנו מקודם, דיברנו מאורעות זרים, אם אני לוקח מאורע או את המאורע המשלים, זה כל האופציות. או שהוא הספיק את האוטובוס, או שהוא לא הספיק, או שיצא זוגי, או שלא יצא זוגי. זה נכון לא רק לבי, זה נכון לכל מאורע שתרצו. המאורע, איחוד המשלים שלו,
שווה לכל האומגה. בואו נשאר את זה בעברית, כן, המעבר הראשון משמאל נובע מכך שאומגה בקבוצה האוניברסלית פה, המעבר השני נובע מכך ש B ייחוד B משלים ואומגה, ושוב, זה תכלס נובע מכך שאומגה בקבוצה האוניברסלית, או שזה זה או שזה זה, אין אופציה אחרת. מה אני רושם עכשיו במעבר השלישי? תכונה שהזכרנו מקודם, זו התכונה של ה-so-called פילוג, אני חושב שאני אזכיר אותה. אני יכול לרשום A חיתוך B, ייחוד A חיתוך B משלים. שוב, או שקמתי בבוקר והספקתי את האוטובוס, או שקמתי בבוקר ולא הספקתי את האוטובוס. תחת ההנחה שבאמת קמתי בבוקר, שאשכרה יש לי את A, אלה שתי האוטות היחידות. המעבר השלישי, עושה את זה פה אולי עם פסיק נקודה, לא עם פסיק, המעבר השלישי הוא תכונת הפילוג בין קבוצות, בין איחוד וחיתוך. לכן, אם אני שנייה מסכמת איפה שהתחלתי ואיפה שסיימתי, אני מקבל את השוויון הבא. ועכשיו על השוויון הזה אני יכול לשים את העוצמה משני הצדדים. הגודל של הקבוצה A שווה לגודל, זה בערך מוחלט יפה כזה, של הקבוצה הזאת. לכן אם נשים, אתם רוצים ערך מוחלט על שני האגפים, שוב זה לא באמת ערך מוחלט של מספרים ממשיים, כן, זה ערך מוחלט אותו סימון, מתאר בפועל את מספר האיברים בקבוצה, אנחנו מקבלים את השוויון הזה. כבר נראה איך השוויון הזה מכוון אותי למה שאני רוצה להוכיח פה. לפני כן אבל יש שאלות על מי מהמעברים שעשינו עד לכאן. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה להמשיך בכיוון הבא. מדובר פה על גודל של איחוד, ושתי הקבוצות שמשתתפות כאן, A חיתוך B מצד אחד ו-A חיתוך B משלים מצד שני, הן קבוצות זרות. אז לפי מה שאנחנו יודעים, אפשר לרשום שהגודל של האיחוד שלהם זה הסכום של הגדלים. גודל הקבוצה הזו וקבוצה הזאת הן זרות, כי או שיש B או שיש B משלים, זה שיש גם A לא משנה את העובדה הזאת, או שהספקתי לאוטובוס או שלא הספקתי לאוטובוס, לא משנה אם קמתי בזמן. אז זה הקבוצות האלה הן זרות, נוכל לרשום שהגודל של A שווה לגודל של A חיתוך B פחות, לא, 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 הגודל של A חיתוך B משלים, והעברת אגפים, הרי העברת אגפים, לקבל שהגודל של A חיתוך B משלים שווה לגודל של A פחות הגודל של A חיתוך B. מכאן נוכל להשתמש בגישה הקלאסית להסתברות כדי לקבל את מה שרצינו לקבל, ההסתברות שאשכרה התרחש המאורע A חיתוך B משלים, זו או זה הגודל של המאורע חלקי הגודל של מרחב המדגם, אדון אומגה. עכשיו, לפי השוויון שהפקנו בזעת אפנו, במקום הגודל של A חיתוך B משלים, אפשר לרשום הגודל של A פחות הגודל של A חיתוך B, זה הגודל של אומגה עדיין מככב לו במכנה. שוב, יש לי הפרש במונה, אני יכול לפרק אותו להפרש בין השברים, יעני
הגודל של אומגה, כאילו במכנה, פחות הגודל של A חיתוך B, חלקי הגודל של אומגה, והגודל של מאורע, חלקי הגודל של מרחב המדגם, זו ההסתברות שלו. כאן יש לי את ההסתברות של A, פחות ההסתברות של אדון A, חיתוך מאורע B. זה מה שלכאורה רצים. והנוסחה הזאת היא שימושית לא מעט פעמים. כי הרבה פעמים הדיון הוא באמת לא מתחיל מאפס. הדיון מתחיל מאפס כשמדובר במציאות ובהסתברות, אנחנו כבר יודעים שכמה דברים קרו, ואז השאלה היא האם דברים אחרים ממשיכים לקרות. זה סתם בשביל שוב, הדוגמה שלנו היא דוגמה יחסית טובה בהקשר הזה, אם אנחנו רוצים לחשב את ההסתברות שנגיע למכללה, למכון בזמן, אנחנו כבר יודעים שקמנו בזמן, אז השאלה היא, האם הספקתי לאוטובוס או לא? אבל, רוצה לדון על זה מלכתחילה, צריך ככה בחשבון שזה לא מובן מאליו, שאני אקום בזמן. אז ההסתברויות מחושבות באופן מקביל, מתוך ההסתברות שבמקרה הזה A. אני יודע שכבר A קורה, אני יכול לחלק את זה לשני דברים. ההסתברות שבי קרה, וגם ההסתברות שבי לא קרה. שאלות על הדברים שרשמנו פה בסעיף האחרון, סעיף ג'. אוקיי. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות לך בדקות ההולכות ומתקצרות שלנו עד לסוף השיעור, זה אולי איזושהי דוגמה שככה מספרית עם מילים ואותיות, שתסגור את הפינה שאנחנו רוצים לתאר. בואו נעשה אז דוגמה אחת, נראה לי שנסיים בזה. נמשיך את הדברים כבר בפעם הבאה. ואז דוגמה. דוגמה נוספת כאילו שנמבצע, כמו שאומרים להגיד בצהל, את התכונות שרשמנו פה. אז דוגמה, סטודנט כותב קוד, והקוד נבדק פעמיים על ידי המתרגל ועל ידי המרצה, בסדר? ההסתברות שהקוד יעבור בהצלחה את בדיקתו של המתרגל היא, סתם אני זורק, בסדר? 0.7. ההסתברות שהקוד יעבור את בדיקתה של המרצה היא 0.6. ההסתברות שהקוד יעבור את שני המבחנים היא 0.4. אותם מספרים שרשמתי. בואו נשאל שתי שאלות באופן הזה. מהי ההסתברות שהקוד יעבור את הבדיקה? למה שני מבחנים? שתי הבדיקות. ננסה לשמור על אותה עברית. לא עם בלגנים. מה ההסתברות שהקוד יעבור את הבדיקה הראשונה בלבד? כלומר, את הבדיקה, את בדיקת המתרגל בלבד. מהי ההסתברות שהקוד יעבור את בדיקת המרצה בלבד? אפשר לשאול מה ההסתברות שלו יעבור את שתיהן, בסדר? אפשר לשאול הרבה שאלות, אבל מספיק לי שוב, זו דוגמה אחת. פעם הבאה, אחרי שנזכיר את דברים ותזכורת, נוכל לעשות דוגמאות נוספות. אז בואו ננסה לגשת אל הדברים. כמו שעשינו בכל דוגמאות הקודמות, עם המטבע וגדול מ-10 וכן הלאה,
אני צריך לקרוא לדברים בשמות, כן? שמות, יש לי פה שתי דיונים, האם עברתי את הבחינה של הסטודנט, של המתרגל, סליחה, האם עברתי את הבחינה של המרצה, אבל אני אקרא לזה A ו-B. בואו נסמן ב-A את המאורה, הקוד עבר את בדיקת המתרגל, U ו-B את המאורה, הקוד עבר את בדיקת המרצה. אנחנו בעצם רוצים לחשב את ההסתברות שלי, את ההסתברויות הבאות. מה זה מתרגל בלבד? זה A וגם B משלים. וכמובן גם להפך, את ההסתברות של B וגם A משלים. למה שוב זה A וגם... מה זה? למה שוב זה ה-A הזה וגם B משלים? כאילו החלק של ה-B. אני רוצה שהוא יעבור רק את הבדיקה של המתרגל, בלבד. כלומר, את הבדיקה של המרצה הוא לא יעבור. מה זה חיתוך B משלים? זה עבר את בדיקת המתרגל, וגם לא עבר את בדיקת המרצה. ואותו דומה גם B חיתוך A משלים. ואני בעצם רוצה לחשב את ההסתברות של המאורעות האלה, לפי התכונה שתיארנו פה לאחרונה, תיארנו בה, אני יודע לעשות דברים יחסית בקלות. ההסתברות ל-A חיתוך B משלים, זה ההסתברות ל-A, פחות ההסתברות ל-A חיתוך B. והוקמה נוח, לשני המאורעות האלו אנחנו יודעים להתאים הסתברות לפי הנתונים. בואו נעשה ככה עם איזה אפקטים, עושים איזה מין סוגר כזה ונשאול מתחת למה זה שווה. זה שווה 0.7, ככה אמרו לי לעבור את הבדיקה של המתרגל, שזה מה שסימנתי ב-A, זה בהסתברות של 0.7. החמודי הזה, הסתברות של החיתוך, זה שגם A וגם B, כלומר שאני אעבור, לפחות הקוד שהסטודנט כתב, יעבור את שתי הבדיקות, שזה הסתברות של 0.4, וטוב, כמו שיכול לרשום פה 0.3, והחיסור כבר, לא שבאנו ללמוד איך לחסר מספרים, אלא את ההסתברות, כמו שהתשובה הסופית בכלל לא מזיק לרשום. אני רוצה כמובן לחשב גם את ההסתברות השנייה, לפני כן יש שאלות על מה שתיארנו כאן. אז ההסתברות השנייה מתכלס די דומה. אם אני רוצה לחשב את ההסתברות ש B חיתוך A משלים קורה, אז האותיות פה מחליפות תפקיד. שימו לב, עכשיו במקום A יש לי B, ובמקום B יש לי A, אז אני יכול להשתמש באותה הנוסחה, רק טיפה להיזהר. במקום A יש לי B, ובמקום B יש לי A, כולם החליפו, כן, האותיות A ו-B החליפו תפקידים לעומת הנוסחה הקודמת, נשאר את זה בסוגריים, האותיות A ו-B מחליפות תפקידים ביחס לחישוב האחרון. הנתונים פה הם טיפה אחרים, כן, זה אותו חיתוך, A חיתוך B זה B חיתוך A, זה עדיין 0.4, אבל ההסתברות שהקוד יעבור את הבדיקה של המרצה, שוב, זה מה שסתם רשמתי פה בנתוני השאלה, היא דווקא 0.6 ולא 0.7. סך הכל, מדובר פה על 0.6 פחות 0.4, שזה 0.2. ושוב, נראה שהשאלות של וגם הן שאלות מאוד נפוצות, בדרך כלל אנחנו מסתכלים על משהו שקורה, מה שקורה בחמש שלבים, ודרך כלל זה עובד דרך הדברים של חיתוכים. זה סתם דוגמה שממחישה איך אפשר להשתמש
בתכונה האחרונה שתיארנו. רוצה A, חיתוך B משלים, רוצה A משלים, חיתוך B. הדברים הם בסך הכל, אנחנו מסתכלים עליהם, כמו שאמרנו באופן נכון, בסך הכל הם אינטואיטיביים. שאלות על הדוגמה שתיארנו פה, חברים. גם תיקון לא קריטי, באופן דומה, זה B חיתוך A משלים, נכון? B חיתוך A משלים, כן. אז מה, איפה אכלת? אחרי הבנתי, כן. לא, הסתכלתי על כל הכל, סבבה. סתם שיהיה לי בראש, אבל תודה. מה תכף קודם? חבל שאחרי זה יישאר. תודה. שאלות נוספות על מה שרשמנו פה, חברים. אז בעצם באופן כללי אנחנו צריכים לדעת הקלאסית, וזה כאילו סתם לידע כללי מה שעשינו עכשיו? לא, שוב, כל מה שעשינו פה זה הקלאסית. השתמשתי כל פעם שרשמתי P, רשמתי את הגודל של הקבוצה, חלקי הגודל של אומגה, זו הגישה הקלאסית. הגישה האקסימלית אומרת משהו אחר. אתה מתחיל עם שלושה משפטים, א', או 1, 2 ו-3, ומתוכם אתה יכול לבנות תכונות נוספות. לא עשיתי את זה פה. מה זה אפשר לעשות את זה? בפועל, כנראה שיותר נוח לעשות את זה מתוך הגישה הקלאסית. לרשום ההסתברות שווה גודל של קבוצה חלקי האומגה, זו הגישה הקלאסית. זה מה שעשינו, גם הדוגמאות הטכניות וגם בהוכחות של התכונות שתיארנו עכשיו. שאלות נוספות, חברים? לא. אוקיי. שאומנם עוד זה 2 דקות, אבל כמובן שלא נבוא לריב על המספרים, בכל זאת חושב אחרי שפעה לסיים. אני כמובן אעדכן את ניר, קליט לו איזה משהו עכשיו, מסכן, אני רוצה לילה. מה הספקנו? והוא יתרגל את הדברים בהתאם, כמו שאמרתי, שבוע הבא נמשיך פחות או יותר מהנקודה הזו, אחרי התזכורת למה שצריך להזכיר, נעשה עוד איזושהי דוגמה או שתיים על כל מיני חישובי הסתברויות כאלו, ואז נוכל להתקדם הלאה לנושאים נוספים. אוקיי, מישהו בכל זאת שאלות, הערות, מישהו סוגר את הזום? שמור עצמכם, תהיו לי בריאים, וכל אחד כשורה, נפגש גם בשבוע הבא. תודה רבה. תודה. תודה. Okay.